תומר צדקיהו, אהלן. ברוך הבא. תודה רבה. תגיד, איך היה הנשף רוק האחרון? וואו. היה אחת הופעות אם לא בעיניי, מכל הבחינות. היה ממש כאילו... ספר לי עוד, לא הייתי. לא מודה. היית. לא הייתי, אבל ספר לי. פשוט, איך אני אגיד את זה בצורה צרה כזאת, הגענו לזה מצב לדעתי בהפקה של אביב שיש צוות כל כך טוב, שכל כך אכפת לו מהעניין, שזה פשוט כיף. כיף לעשות את הדרך, כיף לעבוד ביחד, כיף לגדול ביחד. אז אתה יודע, אתה מרגיש מכל מחלקה, בין אם זה מהתאורה והמסכים ומהסאונד והבקליינרים וכל דבר, הכל היה נורא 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 מוקפד. ומאוד עם הלב כזה, וזה בא לי, אני חושב שזה בא לידי ביטוי בהופעה, אתה יודע, גם הרכב שמנגן המון שנים כבר ביחד, מאוד מגובש, חברים מאוד מאוד טובים, מבלים מחוץ לזה, מחוץ לעבודה, בלי קשר לעבודה, כאילו, מבלים ונפגשים, והילדים כבר נפגשים, וזה כזה נהיה נורא משפחתי, וזה, אני חושב שזה בא לידי ביטוי בתוצאה, כאילו, יש איזה משהו, יש איזה ביחד כזה, שזה רק דבר שנבנה בשנים, אתה מבין? זה לא כאילו... אז היה מאוד כיף. לסיכום היה פשוט מאוד כיף. מאוד מאוד כיף. מאוד מרגש, מאוד כיף. כמה זמן אתה מתכונן לדבר כזה, או יותר נכון, איך אתה מתכונן לדבר הזה? תראה, בסיטואציה של אביב ספציפית, אני גם עושה את הניהול הצגה, אני עושה את הניהול הפקה מבחינת... וואו, וגם מנגן וגם מנגן, כן. אז יש לי שם המון עבודה, ואני כזה מעורה, יוצא בגלל הדבר הזה שאני מעורה במלא פרטים. אז אני כן כאילו מרגיש, לא יודע, אני מרגיש מוכן, כי אני רואה כבר את הוויז'נים של התאורה מלפני, ואני רואה איך הבמה תיראה, וכל הדברים האלה, כאילו, הכל נבנה אצלי בראש, אני לא מתכונן באופן מיוחד, בוא נגיד את זה ככה. יש פשוט את ההיערכות של כל החזרות וכל הדברים, פגעתי קצת במיקרופון, של כל הדברים שפשוט, אתה יודע, אני יכול להגיד שאני פשוט מנסה להיות מוכן מראש ככל הניתן. אם זה מבחינת ניהול הצגה, זה הלוחות זמנים והדברים זה, ומבחינת נגינה, לדעת את כל החומר, לדעת איך הסט יראה, לדעת שיש לי את כל מה שצריך, לדעת שקנו אורות כמו שרציתי, זה, אתה יודע, להתארגן לעשות את המצילות כמו שאני רוצה, כל הדברים שיהיו לי, אתה יודע, פשוט כמה שיותר מראש, ככה זה יותר קל. וזה כאילו פחות אתה עושה כזה מדיטציה לפני שאתה עולה לבמה? לא, אני לצערי אני לא כזה, ניסיתי, לצערי אני לא כזה, אני כן יש לי, אתה יודע, עושה את החימוש שלי ואת העניינים שלי, ואני רוצה את השקט שלי באיזה מובן לפני שעולים לבמה, ואני רוצה להיות עם הלהקה, ולא יותר מדי אנשים מסביב וכאלה, אבל אין איזה משהו מיוחד כזה, איזה טקס שלי שאני מתכונן להופעה כזאת, וגם, כאילו, לי לפחות יותר קשה מבחינת ההתרגשות ולהרגיש שבוחנים אותי, וזה יותר קשה לנגן באיזו צורה אינטימית. עכשיו יהיה לי יותר קשה לשבת על הסט ולנגן רק לך, מאשר לנגן הופעה של 60,000 איש, זה כאילו לא... אני גם מאוד מסכים. אתה יודע, פה יש לך מקרוב את הלבן של העיניים, מה שנקרא, ואתה יודע, אז אני מצליח ממש ליהנות בסיטואציה דווקא כמו נשף רוק. אני לא כאילו באיזה פחד, ווואו, איזו הופעה גדולה והיסטרית עכשיו, אני לא שם. זאת אומרת, אתה לא מרגיש שאתה מול 60,000 איש, אתה מרגיש יותר בסלון מאשר אם היית מופיע, נגיד, מול 50 אנשים? וואו, 50 היה לי בטוח יותר קשה. 50 זה קשוח. וואו. כי הם כאילו מסתכלים על הידיים שלך זזות, נכון? כן. מחזיק ג'רמן או מחזיק פרנץ'? זה בדיוק, כן, רואים לך אתה לכלוך בציפורניים, אבל זה כן, אין ספק, זו סיטואציה. כמה זמן לא הופעת מול 50 איש? זה יוצא לך? אני לא יודע, אני מניח שיצא כל מיני, אתה יודע, יש פתאום סיטואציה שאתה מוצא עצמך בהופעה, נניח שלא יודע מה, יש איזה מישהו מאוד עמיד שחוגג יום הולדת לבת זוג שלו, והביא לה איזו הופעה שלו מה זה, כי הוא יכול להרשות לעצמו, ויש להם בית עם זה, ועושים במה וזה, אז אתה מוצא עצמך מנגן במסיבת יום הולדת של כמה עשרות אנשים, יש כאלה דברים, זה גם נחמד, אבל אתה יודע, אין כאילו,
זה לא באמת משנה, כאילו, בשני המקרים חשוב לי שיהיה טוב, אתה מבין? ברור. זה לא כאילו, אז הפדנטיות מבחינת איך שיהיה ואיך לכוון את הסרט וזה, זה לא משנה אם זה עכשיו 60,000 או 50, אבל זה, הכל צריך להיות מוקפד, אבל, אתה יודע, אבל יש איזה משהו כיף בהופעה ממש ממש גדולה, אני לא אשקר. יש גם משהו כיף באיזו הופעה יותר כלילה, היא לא פחות חשובה, אבל היא אתה יודע, זה אחר. תחושה אחרת. אני לא הופעתי אף פעם מול 60,000 איש. הופעתי אולי מול כמה אלפים, זה המקסימום שהגעתי אליו, אבל באמת, זה מאוד, אני חושב שהקהל הכי קשה, הכי כאילו מלחיץ, זה אזור כזה 400-500 אנשים. כן, למה דווקא? כי זה כמות. זאת אומרת, אם כאילו היה לך נגיד הופעה לא טובה מול 40 איש, אתה אומר, אוקיי, בסדר, 40 אנשים. פיין. וכמו שאמרת, מול כזה 4,000-5,000 אנשים, אתה לא מרגיש את הבני אדם שם, הם רחוק, זה איזה מין מסה אנושית כזאת, נכון? ואתה כאילו עם החבר'ה שלך, כי יש במה מאוד גדולה, אתה מרגיש כאילו אתה באיזה חדר חזרות גדול. כאילו ככה לפחות זו הייתה התחושה בשבילי. אבל אם אתה עומד נגיד בגגארין, או באזור, מול 300-400 אנשים, הם כולם עליך, הם רואים אותך טוב, וזה הרבה אנשים. הבנתי, אתה אומר, זה כאילו, זה יושב לך על הגבול בין אינטימיות לבין מסה של האנשים. כן. אני זוכר מי שאמר את זה ממש, התחברתי לזה, היה דני קרי, ראיתי אותו, אתה מכיר את דני קרי, אני מניח, סבבה. אז ראיתי בכיתת אומן של טול בארצות הברית לפני כמה שנים, זה עלה המון כסף. של טול של ההרכב. של ההרכב, כן, זה היה מטורף לחלוטין, זה היה מועדון בטח בגודל של, אתה יודע, משהו כמו האוזן. ואתה פשוט יושב ואתה רואה אותם מנגנים ומדברים ועונים על שאלות, זה היה לגמרי מטורף. והוא אומר שזה נורא קשה להם הקטע הזה שהם כאילו רק מופיעים פה אצטדיונים. עכשיו זה כאילו, אתה יודע, אוי, דמעות, אתה מופיע רק באצטדיונים, כן. אבל לא משהו מאוד מתגעגע לאינטימיות של להופיע מול מעט אנשים. הוא אמר את זה בהקשר של כאילו, של הסטינג הזה שהיה. שזה כאילו דווקא בא לו טוב. כן. אבל שזה כן יותר קשה. כאילו, שהוא מרגיש שהוא לא מנגן בבית, כמו שהוא מרגיש שהוא מנגן אתה יודע, באיזה פסטיבל מול 40,000 איש, כי מסתדרים לו הכל, וזה נראה כאילו כמו האולפן שלו בבית, אתה יודע, הכל מסודר, אותו דבר, כאילו. כן, אותו במה, אותו ציוד, אותו עניין, שזה כיף, זה כיף. טוב, אתה מדבר טיפה על כזה מוזיקה, אבל שלבים יותר מוקדמים, כי זה דברים שמעניינים אותי גם, של איך מגיעים, כאילו. אבל לפני זה, אני רוצה להגיד מתי אני שמעתי אותך בפעם הראשונה באמת. אוקיי. באלבום. זה היה אלבום של הרכב של one man band כזה, שנקרא אפרת. אפרת. אתה זוכר את זה? בטח. אוקיי, מגניב, סבבה. אז אני זוכר ששמעתי את זה ואמרתי, לא ידעתי שמנגנים ככה גם פה. אתה יודע, הייתי פריק של Dream Theater, וזה היה סביב ההופעה שלהם עם Dream Theater. הרי מייק פורטנר הוא בחר אותם לחמם אותם כשהם באו לארץ, ואתה לא הופעת, אני לא הופעתי, שקד, נכון. שזה כל הכבוד לו, שהוא לקח את זה על עצמו. ברור, אם מישהו יכול, זהו. זה נכון. וזה היה, כאילו בשבילי לשמוע את זה, זה היה מין כזה, וואו, יש פה, כאילו, אתה יודע, הייתי ילד, כן? ואהבתי רק מוזיקה באנגלית, כאילו, זה היה כל העיסוק שלי, והייתי כזה, וואו, יש אנשים שממש, אתה יודע, מגנים מטורף, וזכור לי במיוחד השיר השני מהאלבום, אתה זוכר? את זה אני לא זוכר מה השיר השני, אני זוכר שיש 5 או 6 שירים ארוכים. נכון, יש 6 שירים, כן. השיר השני הוא עם זמרת. ויש שם איזה פאטרן שעד היום אין לי מושג מה ניגנת שם. אני צריך לשמוע את זה. אז אני אספר לך על הפרויקט הזה קצת. כן, ספר לי. הפרויקט הזה, קודם כל הנושא של פרוג וכאלה הוא קצת יותר רחוק מהנגינה שלי באופן טבעי, ודווקא בגלל שזה היה כזה רחוק, ואיכשהו נוצר הקשר, אני לא זוכר דרך סטיבן ווילסון, לבחור קוראים עומר אפרת, בחור מאוד מוכשר ונחמד. הוא פנה אליי ואני זוכר שזה פשוט התגר אותי, כלומר שמעתי את המוזיקה, אמרתי לו אוקיי, שמעתי את המוזיקה, הוא תכנת המון טופים, חלק מהדברים שיניתי, חלק מהדברים ממש למדתי, אבל כאילו כפרה-פרודקשן זה היה כבר די עשוי. ואני זוכר שמעתי זה, אמרתי לו, תשמע, אוקיי, אני שומע את השירים האלה, זה לא סוג של שירים שאתה תגיע עכשיו לאולפן, לא שמעת את זה בחיים, תשמע את הסקיצה, תיקח דף, שנייה, תכתוב לך את לא, זה לא על הנער. ובום, תשב, תתחיל לו ריטייקים, זה לא כזה.
אז אמרתי לו, אני זוכר שביקשתי ממנו, אמרתי לו, אוקיי, תשלח לי, אני רוצה את כל אלבום רק עם קליק טרק, בלי התופים. פשוט הלכתי להתאמן על זה. פשוט הלכתי במשך... שזה כאילו לא סטנדרטי עבורך? לא סטנדרטי, לא סטנדרטי, כן, לא סטנדרטי עבורי להתאמן לקראת הקלטות. אני כן, אתה יודע, אם שולחים את החומרים מראש, אני כן תמיד אקפיד לשמוע לפני זה ולבוא לאולפן מוכן והכל, זה חוסך זמן באולפן וזה אחלה. יש המון אבל סיטואציות שאני מגיע ולא יודע מה מחכה לי, אתה יודע, אני בא לאולפן, אוקיי, שומע את השיר, מבינים איך הסט יראה, מה נשים, איזה סנר, איזה מצילות, זה, כותבים, בום, מקליטים. קודם שומעים את השיר, ואז אתה אומר, איזה סטאפ אתה רוצה נראה לי אתה יודע, אני לא יודע, אם לא שמעתי את השיר מעולם, אני לא יודע איזה סנר לשים ואיזה רייד לשים ואיך, כאילו, אתה יודע, ואם אני צריך עכשיו שני טמטמים ופלור, או טמטם ופלור, או לא צריך טמטמים בכלל, ורוצים יבש, או רוצים פתוח ורומי ומעדד, אתה יודע, כן, make sense לגמרי. כן, אז פה ממש בסיטואציה של אפרת, ממש הלכתי והתכוננתי, אני זוכר לדבר הזה, וזהו, ואז עשינו יומיים באולפן. איפה? בברדו. קלאסיקה. כן. היה מאתגר וכיף, כן, יצא מזה בסוף אלבום, התפקיד שדיברת עליו, אני ממש לא יודע, אני צריך... נשמיע לך אחר כך, זה 20 שנה לדעתי, אחורה, משהו כזה. לא, אבל כמעט. מה לא, כמעט. אפשר להגיד 16, 14, משהו כזה. 14 לא, יותר בטוח. ההופעה של Dream Theater הייתה פה ב-2009. אוקיי, וזה היה איזה כמה זמן אחרי שהאלבום יצא. שנה לפני בערך האלבום יצא, אני חושב. שמע, אני זוכר איפה גרתי, שעשינו את האלבום של אפרת, ואני בן 42, לא זוכר, צריך לבדוק את זה, ואני חושב שזה קרוב ל-20. אבל זה היה לפני הרבה שנים, כן, אין ספק, זה היה לפני. אז הזכרת קודם כזה בקטנה את סטיבן ווילסון. תספר קצת איך זה לעבוד עם בן אדם כמו סטיבן ווילסון, כי מבחינתי הוא אחד מהמפיקי רוק הכי גדולים to walk this earth. קודם כל מסכים איתך, אני חושב שהוא אדיר. אבל כאילו בתור מתופף, זה מעניין. מאוד כיף וקל לעבוד עם סטיבן בסופו של דבר. מאוד כיף וקל לעבוד עם סטיבן, הוא מאוד... תקשורת אותו מאוד נעימה, הוא בן אדם נטול טמפרמנט, הוא כל הזמן good vibe, זה כל הזמן, אתה יודע, דיבור רגוע ונעים וסבלנות, הוא אחד האנשים שיותר היה קל לעבוד איתם. מאוד פדנט בהמון מובנים על כל מיני דברים, כן. אתה יודע. תן לי דוגמה. לפדנטיות? כן. חזרה, נגיד, מתחילים חזרות לטור, יש מצב שעכשיו שעה וחצי, הוא רק יכוון את המגבר. וזהו, זה בסוף מגיע לאיזה סאונד שאתה אומר, אוקיי, הבנתי למה חיכינו, וזהו, ואתה יודע, והמגבר הזה ממשיך איתך לכל הטור, אתה יודע. אוקיי, זה make sense. זהו, השאלה מעניינת היא... בדברים החשובים, הוא לא נודניק על שום דבר. השאלה היא, האם אחרי שעה וחצי זה באמת נשמע יותר טוב? לא יומן, זה נשמע, יש איזה שלם, וזהו מאוד מאוד... ועל הטופים, מה מצאת כאילו שכזה הסריטה שלו בקטע על הסט? כל הבן אדם יש לו את הכלי. אני לא חושב שלסטיבן יש סריטה, אני לא יודע להגיד לך, אני פשוט יודע שסטיבן כאילו יראה נגן, ואם הוא יאהב אותו, ויהיה לו כיף נגן איתו, אז הוא ינגן איתו. אם זה יעניין אותו, הוא ינגן איתו. זה כאילו, הוא אף פעם לא זוכר שהוא יורד אתה יודע, לדקויות בתפקידים, וכל עוד זה מרגיש טוב ומצלצל טוב, אז הוא זורם עם זה. לא בתפקידים ולא סאונד ווייז גם. לא, סאונד הוא יכול להתעכב, בהחלט, הוא גם, אתה יודע, הוא גם איש שלוקח חלק מאוד גדול בסאונד תמיד, אתה יודע. כן, טוב. אז, אבל באמת קל לעבוד עם סטיבן, כאילו לא... הוא גם לא עושה משהו לא רוצה, שזה זכות גדולה, כאילו, כלומר, מה זה משהו לא רוצה? הוא לא עושה משהו שלא בא לו לעשות, נקרא לזה. ממה שאני לפחות מבין ויודע. אז הוא תמיד בא לדברים כאילו שהוא בחר ורצה לעשות, אז הוא בא לזה באיזה good vibe, הוא בא לזה באיזה צורה שאתה יודע, שבא לו על זה. וואי, זה כל כך חשוב. זה מדהים, זה הבדל מאוד מאוד גדול. אתה יודע, המון מוזיקאים צריכים לעשות לפעמים דברים שפחות בא להם לעשות, הם פחות מתחברים וזה נקודה ששווה ללמוד לנגן לדעתי, להתעכב על ההבנה הזאת שלפעמים אתה נותן שירות והטעם שלך לא משנה. הטעם שלך לא משנה כרגע.
כן. כי אם אתה יודע, אני נתקל בכל מיני נגנים שמתבאסים על המוזיקה, שזה עכשיו, אני יכול להבין את זה. כלומר, אתה עכשיו מנגן באיזה הפקה קבועה, והביאו שיר שפחות מצא חן בעיניך, נקרא לזה, נגיד שזה. אבל שוב, אם אתה מנגן בהפקה הזאת, ההפקה הזאת רצה, ואנשים באו לראות, וזה מה שהם אוהבים, מי אתה? תעשה את זה הכי טוב שיכול להיות. תכבד, כאילו, זה מקום עבודה, זה כאילו אז אני חושב שאצל סטיבן אין כאילו את הבעיה הזאת, אין את הסיטואציה הזאת שהוא מוצא את עצמו בסיטואציה שהוא לא רוצה להיות בה. אז זה כבר מקום אחר, אבל שני המקומות הם חשובים. אתה מבין כאילו מה ניסיתי להגיד? כן, בטח. אתה יודע מי זה אלק בולדווין, השחקן? שירה במישהו בטעות, אבל הסרט לא חשוב. היה איתו עוד איזה וידאו לא מזמן כזה, כל מיני איסידנטים, כן, קצת, בסוף כולם מאבדים את זה שם בהוליווד נראה לי. במוקדם ומאוחר, אבל לא רק בהוליווד, אבל כן. כן, בסדר, ספציפית שם. אז אני זוכר שראיתי איתו ראיון, יש את הראיון עם שחקנים כזה, אתה זוכר את זה? זה מין פורמט כזה של פודקאסט לפני שהיה פודקאסטים. אוקיי. זה מין תוכנית אירוח כזה שמארחים שחקנים, ומדברים קצת על הקריירה שלהם, והוא כזה, המראיין שאל אותו על כמה סרטים פחות איכותיים במרכאות שהוא עשה, ואז הוא אומר, תשמע, בסוף אתה מזמין אינסטלטור הביתה. אתה אומר לו, אני צריך כיור כאן. הוא אומר לך, מה פתאום, אני בחיים לא אתקין כאן כיור. זה בכלל לא מתעסק בצורה הזאת, כאילו. איזה אינסטלטור יגיד לך את זה? כפרה, תעשה כיור, תעשה אותו הכי טוב שאתה יכול. תודה, אני משלם לך. כן. כאילו, אז הוא אומר, אני מקבל תפקידים, אני מקבל עליהם כסף, אני מתפרנס מזה. אני לא יכול לשבת ולברור ולהגיד, את זה אני לא רוצה, את זה אני כן רוצה, את זה... שוב, לא, אני חושב תראה, אם אתה בן אדם שהוא, שאתה יודע, אם אתה בן אדם עם חופש כלכלי ויש דברים שלא בא לך לעשות, אז הכל בסדר, אל תעשה. נכון. אבל אם אתה בא וקיבלת עבודה ובחרו את הנגינה שלך, הטעם שלך לא חייב לשנות, אני חושב. אתה מבין, אם אתה רוצה את העבודה ואתה צריך את הפרנסה, וזה מקום עבודה שמכבד אותך, אז כן. תכבד את זה חזרה. אתה לא חייב לעשות שום דבר, זה נכון. אתה צריך, יהיה לך יותר קל. יהיה לך יותר קל, כי מישהו שבא לעבוד, כן. אם אתה לא תתבאס על שום דבר, לא תחפש על מה להתבאס, אז יהיה לך יותר קל. זה נכון, זה נכון. אני פגשתי אנשים שהיו מהסוג המתבאס. חבל, זה אנרגיה... כן, זה פשוט אנרגיה פחות טובה, ואתה עדיין מנגן. כן, כן, כן. הזמן עדיין יהיה אותו זמן. אתה עדיין מנגן את זה, אתה עדיין בא, אתה עדיין עושה את ההופעה, ואתה פשוט בא בבית. אז יהיה לך יותר כיף נגן אם עשית from A to Z את כל מה שאתה מאמין שצריך לקרות, אם זה איך שסידרת לעצמך את הסט, איזה סט זה יהיה, איך זה מכוון, איך זה, תעשה שלך כיף, אתה כבר שם. מה הסטאפ שלך היום? וואו, זה משתנה בסיטואציה מאוד. אני אין סטאפ קבוע, ממש לא. אפילו לא בסטודיו שלך? שאתה מנגן? עכשיו, קודם כל, עכשיו ממש בימים האחרונים נכנסתי לסטודיו חדש, שלקחתי לי איזה חדר שהוא בעיקר לאימונים ובשביל ללמד. ממש בימים האחרונים. קודם כל מזל טוב. תודה רבה. אז התחלתי זה, ועכשיו הרכבתי שם, משהו מורכב שם כרגע. שמתי בייס דראם עם דאבל פדל, שזה... אתה מנגן דאבל פדל? זה פחות או יותר מאלבום של אפרת, זה לא קרה. ושמתי טם-טם 10 ופלור, רייד, סנר ואייט. אתה יודע, וזה סט שיש לי בו 8, 10, 12, 14, 16, 22 וסנרים לא חסר מה שנקרא. אז אתה יודע, אני כל פעם משנה לפי מה שבא לי. זה, אתה יודע, מוצאים ממני, אני מניח שלא רק ממני, מכל אחד מאיתנו, הסטאפ מוצאים לך דברים כאלה ואחרים. לגמרי. קשה כאילו שיהיה על הסט דברים לא לגעת בהם, זה דבר שהוא קצת קשה לפעמים. למה אתה מתכוון? שאם אני עכשיו אשים לך 3 טאונטאונים ופלור, אתה כנראה בפיל הבא אתה תשתמש בהם. ואתה יודע, לפעמים אני לא רוצה, לפעמים אני רוצה שתהיה מרוכז ולשים את הדגש על דברים אחרים, אז אני מוריד, מוסיף, אני משנה סטאפים כל הזמן. יש מקומות שאני מנגן עם 2 סנרים, יש מקומות שאני מופיע עם סנר אחד, היו תקופות של 2 פלורים בחלק מהמקומות, וטאם-טאם היו. אתה מתעסק קצת עם אלקטרוניקה? הייתה לי תקופה שהתעסקתי עם זה אפילו די הרבה, כלומר, מה זה התעסקתי עם זה? הייתי מקליט ממש על סט אלקטרוני לתוך הסופריור דראמר. וואלה. כן, והייתי מגיע עם זה לתוצאות די טובות. אז פשוט אח שלי שדגם את ניר, שדגם
את רוב הסאונדים והספריות שם של סופריור דראמר, וזה אני לא יודע אם אתה מכיר את הדבר הזה, אז הוא, אז אתה יודע, אז כאילו דרכו גיליתי את זה, והתחלתי להשתמש בזה, וזה עד שקצת אמרתי, אוקיי, די, מספיק, אני רוצה את הדבר האמיתי, אבל אתה יודע, יש לי SPD, לפעמים אני משתמש. זהו, אז... טריגר על הסנר פוד, בסיטואציה של The Voice, היה לי תמיד אלקטרוניקה על הסט, כי העבודה כל כך מהירה, אין זמן, אז לפחות, היה קשה לייצר, לא היה ספלייס ודברים כאלה, לייצר לופים כל כך מהר, או למצוא אותם כל כך מהר, וזה היה דבר שקצת יותר קשה, אז פשוט, והיינו צריכים לייצר המון שירים באותו יום, למצב גמור, תוך דקות, אז כאילו, אז הרבה פעמים פשוט הייתי מוצא כל מיני זה, ומנגן את הלופים בעצמי, כלומר, במקום, אתה יודע, זה היה לי קיק אלקטרוני ליד הפדל של הבייס דראם, והיה לי תמיד עוד איזה כמה פדים אלקטרונים, ובשנים האחרונות זה היה SPD. אשכרה תוך דקות הייתם עושים שיר גמור? כאילו, ברמת הפלייבק חד משמעית. זה שיר קצר בדרך כלל, זה שאתה יודע, זה... 2 דקות, מה, כמה ביצוע של כאלה. אני לא הקליינטורה בדיוק. אבל נראה לי באזור 2 דקות, כן. 2. נותנים לך בית פזמון כזה בדרך כלל. כן, משהו כזה. בלי עכשיו סולוים וסיפארט. פחות. כן, פחות. כמה שנים עבדת ב-The Voice? אני לא יודע להגיד את זה בשנים, אבל היה 5 שנות לדעתי בישראל. אני חושב ש5 שנות. אתה בטח יודע יותר טוב ממני. נראה לי ש5, כן. וזה היה כאילו, מה, כל יום או כמה פעמים בשבוע? לא, זה לא היה כל יום, זה היה תקופה בשנה שכשעושים עונה, אז יש לך איזה חודשיים, 3 חודשים בערך שאתה עובד בזה די הרבה. ממש כיף. אתה בטח מכיר מלא מוזיקה, כאילו, כל אחד בא עם שיר, ואז אתה צריך פתאום לתת לו גם עיבוד וכזה. בסופו של דבר זה אותם שירים, איך שלא, אתה יודע, יש לך איזה כמה מאות כאלה של שירים שבתוכנות טלוויזיה... מה אתה אומר? לא חשבתי על זה, אוקיי. זה מה שקורה, יש לפעמים יציאות, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, מדובר בדברים שהם די כאילו מאוד מוכרים. יש לך איזה משהו שאתה זוכר? יש לך איזה כאילו איזה שיר או איזה אומן שאתה כאילו ממש כזה נצרב לך בתודעה? מה, מהטלוויזיה? כן. לא צריך מישהו שזכה, לא יודע, סתם איזה מין כאילו... היו כל מיני סיטואציות, יש מלא חבר'ה שם, כאילו... היו כל מיני סיטואציות שאני זוכר מהדברים האלה, אתה יודע, דברים... אתה יכול לספר לי אחד, לא צריך את כולן, אבל... אתה יודע, זוכרים הרבה פעמים, לא נעים לי, אבל זוכרים הרבה פעמים דווקא את האסונות. כן. יותר קל לזכור את האסונות. שזה מעניין, אוקיי. כן, אז היה, אתה יודע, היה שידור חי, משברים תוך כדי, אתה יודע, בסופו של דבר אתה נקרא מצחוק. היה משהו שהיה קשור אליך? איזה פדיחה כאילו שהשיר נפל כאילו, או מה? היה איזו סיטואציה של קטלין, אני חושב בעונה הראשונה, אני לא יודע אם זה היה ממש בגללי, אבל משהו שם בטיים ובאיפה שהיא הייתה בשיר, ואיפה שאנחנו היינו בשיר, וגם אנחנו בתוך עצמנו. וזה הכל לייב. זה היה, כן, זה היה לייב, זה היה תאונת שרשרת, זה היה ביצוע למלאדה, זוכר את זה? זה היה כל מיני דברים מצחיקים. היה איזה, אתה יודע, יש נגיד סיטואציות הבמאי פתאום מחליט שהוא רוצה, נגיד שהגיטריסט ירד לפרונט, יהיה, אתה יודע, לזה, ושם יעשה איזה סולו. כשאתה יורד לפרונט, אתה לא תיקח איתך את התווים, זה לא יפה. אז היה, אני זוכר גיטריסט שהיה עכשיו, היה איזה משהו אני חושב שהיינו עם סימפונט רעננה, ואני לא זוכר כבר איזה שיר זה היה, אבל זה היה איזה יוניסון. הסולו גיטרה היה כאילו מנוגן ביחד עם התזמורת, התזמורת ישבת, אתה יודע, והגיטריסט ירד, לא נגיד את שמו, הגיטריסט ירד לפרונט, ובשידור הוא פשוט קיבל בלק של החיים, אין את הסולו. ואתה יודע, היום אתה רואה את זה, וזה נורא מצחיק לראות את זה. כמה חם אתה נהיה, אין מה לעשות, זה בני אדם, בסופו של דבר מדובר בבני אדם. אין סיכוי שאתה עובר, אתה יודע, קריירה נטולת טעויות, וזה תמיד יש, אתה יודע. מה זה קריירה? הופעה נטולת טעויות, לא חוויתי עדיין. אז אתה יודע, קורה, בני אדם, זה בסדר, זה בסדר. אבל זה מעניין, קודם כל זה מעניין לדעת כמה זה באמת לייב. אתה בתור צופה בבית, אתה לא יודע. כשאומרים לך, לא, כשאומרים לך שידור חי, זה שידור חי. אני יודע. כשאומרים לך שידור חי, זה שידור חי. וזה ריל טיים, ויש גם ב-The Voice זה היה כזה, יש כל מיני חלקים לתחרות, אז בסוף יש את ההופעות החיות, שזה נכון. ההתחלה זה לא לייב, כל ה-blind auditions, עם הכיסאות המסתובבים, וכל זה. אז זה לא לייב. לא, אוקיי. זה מוקלט.
הבנתי, אוקיי. אבל גם שזה מוקלט, זה לא שאנחנו עושים טייקים. כי אתה לא יכול... ברור. טייק של כיסא מסתובב, אתה לא יכול לשחזר. זה באמת, אם יסתובבו, אתה לא יכול לתת עוד הזדמנות למתמודד. זה one take. הבנתי, אוקיי. ברגע שלך, כאילו, אתם מנגנים איתו... ברגע שלחצת אדום, זה הטייק, זהו. קרה לך שנהרס, כאילו קרה לך שלמישהו נהרס הפרפורמנס לא בגללו? בתוכנית לא. לא. אוקיי. זה מעניין, כאילו, שיכול להיות בן אדם שכזה, אתה יודע, ממש התכונן וזה, ואז... לא. לא שידוע לי דבר כזה, אני מאוד מקווה שאין איזה מישהו שמסתובב וחושב שבגללי נהרס לו אודישן. אגב, בני אדם, שכולנו בני אדם וכולנו טועים, אז כאילו, אני מניח שיצא לך לשמוע קצת על הקרייז החדש בעולם AI מוזיקה, כאלה, יודיו וסונו. לא יותר, יוצא לשמוע על AI, אבל שני השמות שכרגע ציינת אני לא מכיר. אוקיי, זה ממש קרה, לא יודע, לפני חודש, חודש וחצי, חודשיים, עלו לאוויר כאילו, מודלים חדשים שיודעים לעשות מוזיקה. אוקיי. אז אם לא יצא לך לשחק איתם, אז קודם כל אני ממליץ לך לבדוק, כי זה מאוד מעניין. יש בזה משהו מצחיק, וגם משהו מאוד מפחיד, כי אתה שומע שזה לא רע. זה לא רע, שמעתי דברים שנעשו ב-AI, יש את האלבום הברזילאי הזה, המצחיק ששמו בספוטיפיי, שאני מניח ששמעת. תלמיד שלי השמיע לי את זה, אני מסתכל, אחי, מה זה? כן, זה הזיה. תראה, אני לא בא לי... לא בא לי לשבת ולהישמע הזקן הזה שאומר, אני לא מאמין שלשם זה ילך, כי כנראה שזה כן ילך לשם. אבל אין בזה כל כך יצירה, כשמדברים על AI, זה לא יצירה, אתה יודע, יצירה זה משהו מאוד אנושי, ושם זה נתונים, זה מאגר נתונים בלתי נגמר, לכן כמובן זה יהיה טוב. כן. ואני מניח שהטולס שזה יציע הם יהיו מעולים, אבל... כבר מציעים. כבר מציע, כן. אוטו EQ ואוטו קומפרסור. בעדכון האחרון של לוג'יק יש שם גם כל מיני AI טולס וזה. אז זה כאילו יהיה מאוד שימושי ויעזור, אני מאוד מקווה שהיצירה תישאר, אתה יודע, היצירה האנושית. מאוד מקווה. אני מאוד חלוק בדעתי סביב זה, כי אני אומר, אוקיי, יצא לך קצת כזה לחשוב על מתי שהתחילה המוזיקה המוקלטת. כאילו, תחילת המאה ה-20 כזה. יצא לך קצת לחשוב מה היו תגובות של מוזיקאים אז למוזיקה מוקלטת. כי כאילו, אנחנו נולדנו לתוך עולם שבו מוזיקה מוקלטת היא עובדה מוגמרת. נכון. אבל אם אתה לוקח... אף פעם לא יצא לי לחשוב, אני יודע שאני כאילו מתייחס למוזיקה מוקלטת כאיזה משהו שהוא, אתה יודע, אתה מנציח משהו. שזה נחמד. אתה לוקח איזה משהו ומשומר אותו. הייתה היסטריה מוחלטת. כן? כן. למה? ממה פחדו? שאנשים לא יבואו להופעות. שזה יבטל את ההופעות. היה יותר מזה, ראיתי איזה סרט דוקומנטרי קצר, כאילו, על המצאות שאנשים אמרו שהם יהיו אפוקליפטיות וירסו את המקצוע וכו', ובסוף זה קרה, או ההפך, או שזה פשוט לא קרה. והיה איזה מלחין ספציפי שאמר שאימהות יפסיקו לשיר לילדים שלהם. כי יהיה להם את ההקלטות האלה. עכשיו, אולי זה דווקא קצת נכון. אבל המוזיקה לא נהרסה כתוצאה מזה, והיא רק השתדרגה כתוצאה מזה, לדעתי. זאת אומרת, אם אתה חושב גם על איכות ההקלטה שהייתה לך בשנות 20-30, לעומת מה שקורה היום. ברור. במדיום הדיגיטלי שהוא כאילו יודע לדגום לך בצורה הכי מדויקת את כל הסאונד שלך, תוסיף על כל זה, אתה יודע, קומפרסורים ואיקולייזרים, כל מיני דברים כאלה, שגם בזמנו, אם תשאל אנשים כמו אל שמיט, כזה, טכנאי הפקה, טכנאי סאונד מאוד ותיקים, אני לא משתמש באיקולייזר, אם זה לא נשמע טוב, אני מחליף את המיקרופון, או אני מחליף את הזווית של המיקרופון, אני לא משתמש ב-EQ כדי לפתור בעיה שאני צריך לפתור, אם הבייסדרם נשמע לי בומי, אז אני אשנה את זה. אז זה כזה, זה הדילמה הזאת של כאילו מין, אוקיי, האם זה כאילו הקדמה הזאת תביא לנו פשוט כלים יותר טובים להשתמש, כי בסוף אני חושב שהתוצאה הסופית של ה-AI, עדיין אתה צריך אוזן של מוזיקאי.
עדיין אתה צריך איזשהו אינטנט של בן אדם. ואז פשוט כמה מהר אתה יכול להוציא מוזיקה. עדיין יש איזה, אני חושב שעדיין יש הבדל בין לשבת עם בן אדם וליצור, תשמע, אני קצת קשה לי לנבא את העתיד, אני מניח שכמו שעכשיו זה קצת מפחיד אותנו וקצת מעניין אותנו, שזה נראה לי התחושות של רוב המוזיקאים מול הכניסה של AI לתחום, אבל אני לא יודע, אתה יודע, כל דבר שקרה שינה גם את פני המוזיקה, כלומר אם תסתכל אם נלך כמה שנים אחורה ונסתכל על הרשתות החברתיות, אוקיי? אז גם זה בסופו של דבר שינה למוזיקאים המון את סורי, את זה תערוך. גם זה שינה המון, אתה יודע, את איך שאתה נחשף כמוזיקאי לעולם. איך שנחשפים אליך. כן, איך שנחשפים אליך ואיך שאתה צורך מידע. זה השתנה מאוד. אז אני מניח שגם זה הולך לשנות חלק מהעשייה שלנו וההתנהלות שלנו כמוזיקאים, נגנים, מפיקים, whatever. הדבר היחיד שאני מנסה להגיד, כי אין לי באמת דעה נחרצת לגבי זה, היא לא, דווקא לנגנים היותר ותיקים, וזה, לא לפחד מזה. לא כאילו, לא לנסות לברוח מזה. לא להתעלם. כן, תחבק את זה. אם זה משהו שמגיע עכשיו, קצת תחשף, קצת תבין מה קורה. אני יכול להגיד על עצמי שאני לגבי ספציפית, עוד לא ממש עשיתי את זה. כן ראיתי, כן שמעתי, כן זה, אבל אתה יודע, לא התעסקתי בעצמי יותר מדי. אבל בוא תמצא מה אתה יכול כאילו להוציא מזה. אתה יודע, אני זוכר, נעשה את זה בלי שמות, אבל הכנו תופפים פה שהיה מוקלט אין סוף, כאילו, אולי הכי מוקלט עד תקופה מסוימת. שמה שידוע עליו זה שנכנס העניין הזה של לנגן עם קליק. הוא כאילו סירב לעשות את המוב הזה. הוא סירב להמשיך עם העולם בכיוון הזה. ואנשים התחילו, אתה יודע, להשתמש בסיקוונס ודברים בתוך התקליטים וזה וזה, ואתה חייב לנגן עם קליק, אתה לא יכול. והוא לא היה מוכן. והוא הפסיק והפסיק, ולאט לאט הוא פשוט ממש נעלם מהשוק. פשוט נעלם מהשוק. ויש, אני מניח שיש לא מעט כאלה. הדבר היחיד זה להישאר up to date, לנסות ליהנות מהדברים האלה, להבין לאן זה הולך, ולזרום עם זה. אתה יודע. כי, תשמע, זה מעניין. אני חושב שזה הדבר הכי נכון ששמעתי, וגם הדוגמה עם הקליק, אני חושב שהיא מעולה. כן, זה, אתה יודע, היא דוגמה ישנה, אבל כי היום, אתה יודע, הכל היא... היום זה עובדה מוגמרת. כן, ילד יודע שהוא מתחיל לנגן, הוא צריך, הנה, המטרונום, תכיר, זה אחד החברים הכי טובים שלך. בטח, שיעור שני, שלישי, אתה כבר כאילו עם קליק, סינגרסטוק, בדרך לשיעור הראשון, תתחיל. אבל... להפך, אני חושב, היום אני מחפש, אני אומר, אתה יודע, אני מנגן באיזושהי להקת בלק מטל. אמרתי להם, בואו נעשה אלבום אחד, לייב. בלי קליק, בלי טייקים, בלי העלאות, בואו ננגן אותו ביחד בחדר, והם כאילו מסתכלים עליי וזה נשמע להם מוזר. כן, זה, אני יכול... הייתה לי דווקא סיטואציה לא מזמן שהקלטנו מרכב של אביב, הקלטנו נעימות לסרט של סרט לזכרו של יונתן גפן, של אבא של אביב, היה מאוד מאוד כיף. קודם כל ניגענו באמת לייב, כולנו יחד בסטודיו. דבר שני, לא היה כמעט דיבור. כלומר, קבוצה שמכירה אחת השני כל כך טוב, ממש נכנסנו, אביב הראה את הרעיון, החלטנו במילים, דיבור מאוד קצר על הפורם, פשוט התחלנו לנגן. אף אחד לא אמר, אחי, אתה תעשה ככה, בוא נעשה ככה. כמה קטנות ממש שזה, אבל פשוט הייתה זרימה מוחלטת, וכמה מהקטעים הוקלטו בלי קליק, וזה היה מדהים פתאום. אתה יודע, זה גם מיוחד. אפרופו טול, שראיתי דווקא לא מזמן איזה רעיון, שהוא סיפר, והייתי קצת מופתע, הוא סיפר שכל ההקלטות שלהם, לא יוצא מן הכלל,
נעשו ללא קליק. אני ידעתי את זה כי הוא אמר את זה בכיתת אומן. הוא אמר את זה בכיתת, אז זהו, אז אני ראיתי את זה ממש לא מזמן, ודיברתי על זה, התכתבתי את זה עם איזה חבר שמאוד אוהב אותם. אמרתי לו, תשמע, הופתעתי, כאילו. אני לא איזה ביג פן, אני מודה, מסובך לי קצת המוזיקה הזאת להאזנה, היא לא כאילו זורמת לי. זה מדהים ומרשים והכל, אבל פחות מה שאני בוחר להאזין, אבל זה הפתיע אותי, כי זה כל כך מדויק שם, כל כך כאילו זה, אבל... זה לא נורמלי. לא נורמלי. אז... גם נגן לתוך טייפ. כן, הכל לטווינג'. טייפ. זאת אומרת, עריכות וכזה, תגזור את הטייפ. מספריים, כמו פעם. כן. פסקים. שזה... זה נגיד, אני חושב שזה סתם. מה? כאילו, כל הכבוד, יש לך כסף לטווינג', הרי זה עולה כסף גם, בטח. טייפים האלה. כאילו, הטייפ עצמו עולה כסף. אז מה, אתה היית מעדיף עריכות? אתה אומר עריכות כאילו... תראה, הוא מסוגל לעשות את זה, כאילו כל הכבוד לך. אבל גם המוזיקה, בסוף, אם אני ממש מקשיב באוזן של טכנאי ביקורתי וזה, ואני מחפש, אז אתה שומע, אתה שומע את הסנר הזה אחד שברח, וכאלה. עכשיו זה מטופש, כי זה לא מעניין אף אחד. אבל הסנר הזה שברח, יש בו איזה קסם. פעם הם היו בורחים כל הזמן, אנחנו התרגלנו לזה, אז דווקא... לגמרי. אני חושב ש... אתה יודע, מה זה יש... אתה יודע מה? עובדה שהיא נתתי, אנחנו מדברים על זה. עובדה שזה עניין. הם עושים את זה, הרוב לא עושים את זה. זה דווקא מייחד אותם. זה נותן איזה... זה חלק מהעניין שלהם. כן, נותן איזה... אתה יודע, איזה משהו נוסף לסאונד הזה שנקרא טול, סחטן עליהם, אין לי מה להגיד. בסופו של דבר התחושה שלי זה שקליק זה כלי, שאתה צריך להשתמש בו, מתי שאתה צריך אותו. אתה יודע, כאילו יש לי להקה שאני מנגן, שאנחנו מנגנים, יש המון מחשב, המון, סינתסייזרים וכאלה, אז אתה מנגן עם קליק, and that's fine, אתה יודע, ויש לזה את היתרונות של זה, ויש לזה את החסרונות של זה, אתה לא יכול להעריך קטעים מסוימים בשיר, אתה לא יכול, כאילו, אם נגיד היום אתה יכול, אפשר, נכון. היום אתה יכול, כי עם האבלטון אתה יכול לזוז מפארטים ולהעריך ולסמן, להישאר על פארט מסוים. כן, אבל זה אם יש לך מישהו שעושה את זה. כן, חד משמעית, מישהו צריך להיות, זה בדרך כלל הקלידנים ממונים על המחלקה הזאת. אבל אני רוצה רגע לחזור למה שאמרת עם הטווינג' ואתה אומר שלא צריך, ואם אתה מקליד, בסופו של דבר זה קצת כמו רכב אספנות. כן. אתה מבין? במחירים של רכב אספנות אתה יכול ללכת לקנות משהו מאוד חדש ומפנק, מאוד מאוד חדש ומפנק, והוא ייסע יותר מהר, והמסגן שלו יהיה טוב יותר, והמושבים יותר זה, ובטיחותית הוא יהיה יותר זה, אבל יש קטע בלנסוע רכב אספנות. בטח. אז יש קטע דווקא לערוך על טווינג' פתאום, ואם יש את הכסף, אם יש את זה, וזה עדיין קיים בעולם, ויש לזה איזה סאונד קצת שונה, אז אני אומר, למה לא? אני אומר, דווקא מגניב. זה העניין, אם יש לך באמת את הממון, מה שנקרא, אני חושב שדווקא הטכנולוגיה היא עשתה את דווקא ישרה את הקרקע, אני חושב, בצורה ממש חסרת תקדים, אני חושב, בהיסטוריה. שהיום כל בן אדם יכול להיות מוזיקאי. זה גמר גם את האולפנים הגדולים, זה, אתה יודע, הרבה דברים אנשים עושים בבית. נכון, בגלל זה יש לי אולפן קטן. ברור, הכל משתנה, הכל משתנה. כן, נכון. הכל כל הזמן משתנה. חוץ מטופים. טופים נשארו אותו דבר. טופים עצמם נשארו ממש אותו דבר, כן. ממש אותו דבר. יש דברים שהשתפרו, אבל כן. בסופו של דבר זה דבר... השתפרו זה גם שאלה, אתה יודע, נגיד סטנדים יותר יציבים. כן. הם גם כבדים יותר, אתה משלם על זה מחיר. עכשיו, אתה יודע, אני רוב הזמן סוחב את הסטנדים של עצמי להופעות, אני אף פעם לא אקח את הגדולים. כן, אבל זה גם משנה את הסאונד, הסטנדים הטובים יותר. תסביר. סטנד כבד יותר נשמע אחרת, והמצילה מקבלת פחות ויברציה מהרצפה, ויש לזה משמעויות. מה אתה? וואי, אני לא חשבתי על זה. הם לא סתם יותר כבדים, כי זה רק יותר יציב. יש לזה גם בנפיט בסאונד. זה משהו שאתה יכול לשמוע בבליינד טסט? אני לא יודע אם אני יכול לשמוע בבליינד טסט, אם אני אדבר נגיד על איך המצילה תגיב בתוך חדר על סטנד כבד וסטנד יותר לייט, אז את זה אתה תוכל לשמוע בקלות. אתה תיתן סנר ואתה תשמע את המצילה המגיבה גם מתוך, זה משנה. מעניין מאוד. בגלל זה יש את כל לא יודע אם נתקלת איך קוראים לזה? CRS שמציף את המצילות. כן, כן, כן. יש כל מיני דברים כאלה שאתה יודע, כל דבר משנה בסופו של דבר בדרך, בעיניי, כל דבר. זה קצת,
כל חצי סיבוב בלג, כל, אתה יודע. כן, דיברתי על זה עם תלמיד שלי, אמרתי שזה כמו דיטיילינג, שאתה עושה נגיד בפוליש למכונית. בסדר, נכון, הפיסה הזאת היא לא ספציפית העניין, אבל כל פיסה כזאת של כאילו דיטיילינג שאתה עושה ושל הניקיון, בסוף אתה כאילו הולך אחורה, צעד אחורה, וזה, וואו, זה נראה כאילו. זה בואו. יותר כיף לנגן על ציוד איכותי וטוב. מצד שני יש איזה קסם, פתאום שאתה יושב על איזה סט הכי מגעיל עם מצילה שבורה שאף אחד לא נגע בו שנים, עם איזה בייס דרמה שם, ואתה אומר, וואו, איזה מגניב זה פתאום. אני מאוד אוהב. נשמע מלוכלך כזה וזה מוציא ממך מיד איזה משהו אחר, אתה יודע. כן. זה הרבה מאוד עניין של באמת היתרונות והחסרונות. זה כמו איקולייזר, אתה לא יכול אף פעם שזה יהיה, אתה יודע, אתה כאילו מעלה נמוכים, אז יהיה לך פחות גבוהים. אתה מעלה גבוהים, יהיה לך פחות נמוכים. אז זה כאילו תמיד סתם תדרים למיניהם, כן, אבל זה שוב, זה משחק בלתי נגמר. אתה עדיין מתאמן היום? כן, חד משמעית, כן. אחת הסיבות שלקחתי את הסטודיו זה בשביל שיהיה לי עוד פעם מקום נגיש להתאמן מתי שאני רוצה. ולא בבית? לא בבית. לא בבית, לצערי. הייתי שמח שזה יהיה בבית. וואלה? כן, ברור. אני הפרדתי את זה בכוונה. תן לי להיות, אתה יודע, כמה שיותר בבית שלי ילדים, אני אוהב להיות שם, אבל הלוואי וזה היה נגיש ממש בבית בלי נסיעה, אבל אני באזור שאני גר, אין לי ספייס בבית שאני יכול לייעד אותו בשביל זה. כן, זה קשוח. גם באזורים כאלה זה קשוח. וגם, אתה יודע, נורא יקר לייצר בתוך בית חדר שבאמת אפס ליגות החוצה ותוכל לנגן 24/7, כי אתה יודע, כי הלו"ז שלי נורא משתנה. אז דווקא יוצא לי להתאמן דווקא בלילות. וואלה. כן, יוצא לי להתאמן דווקא יותר בלילות, אני כזה, אם זה ערב שאין בו הופעה, ואני פשוט, אחרי שהילדים כאילו בערב, או לקראת שהם הולכים לישון, או אחרי שהם הולכים לישון, פשוט הולך להתאמן, אתה יודע. מה, יש לך איזה רוטינה? ממש לא. ממש לא. אוקיי, מעניין. ממש לא, אני יכול פתאום לפתוח חוברת, אני יכול פתאום, אמרתי לך לשבת על סטאפ קטן, אני יכול... זה הרבה אלתור, או... זה בדרך כלל, יש לפעמים איזה משהו שאני רוצה לעבוד עליו, אז אני אבוא ואעבוד עליו. זה מה שאני רוצה לשפר או איזה, ולפעמים אני פשוט מנסה רגע לזרום, ואם יש איזה משהו שלא אהבתי בתוך הזרימה, אז אני אתעכב עליו. אני אנסה להבין רגע מה קרה פה, ולהבין מה תוקע אותי, מה נשמע לי פחות טוב, ולנסות את זה, לחזור על זה עכשיו המון והמון והמון והמון. מעניין. כאילו מחליק את ה... כן, כן, אתה יודע, לעשות פוליש לאותה נקודה. זה לטש. אז אין ממש רוטינה, כל הזמן מעניינים אותי דברים אחרים, אני כל הזמן מקשיב למוזיקה אחרת, זה כל הזמן משנה לי את ההשפעות ומשנה לי אתה יודע, את מה שיש בראש ואת המצב רוח שלי ואת האנרגיה שלי ואת אין לך גם רוטינת חימום שאתה עושה, שכאילו... לא. כזה משהו שהולך איתך? לא, אין לי. יש לי כל מיני דברים שהם קבועים שאני עושה אותם שנים, כי אני עושה אותם שנים, זה לא אבל מתוך איזה, אוקיי, עכשיו אני לא כזה, וזה דווקא משהו שהוא, אם הייתי הולך אחורה הייתי משנה אותו. הייתי הולך להתאמן כמתופף יותר צעיר, הייתי הולך להתאמן בצורה יותר מסודרת, בדיוק על מה אני רוצה לעבוד, מפרק לי את זה, והיום זה עוד יותר חשוב למוזיקאי צעיר בעיניים, כי כמות המידע היא פשוט בלתי נגמרת. זה נורא. בלתי נגמרת, אתה יכול לשבת חצי שעה עם האינסטגרם שלך, וכמות המתופפים שראית, אתה כאילו, על מה תעבוד ראשון? כן. על ה-crazy chops שראית עכשיו אצל מישהו, או על הגרוב הלא יאומן והסאונד הזה בתפקיד הכי פשוט, שנשמע כל כך, אתה יודע, כל כך הרבה דברים. ואתה יודע, מדברים איתך על טיונינג ועל סטאפים, זה לא נגמר. נכון. פתרון הוא לא לחפש תרגלים באינסטגרם. לא, מה זה? הפתרון לדעתי הוא לא לחפש את התרגלים באינסטגרם. ההפך, כך, תעשה לך אבל איזה סדר עדיפויות. כן. תעשה לך איזה סדר עדיפויות, ואם אתה רוצה לעבוד גם על זה וגם על זה וגם על זה, אז תרשום, תשמור את הוידאו, אתה יודע, שיהיה לך גישה אליו, שתוכל לראות אותו שוב, ותרשום מה אתה הולך לעשות. פשוט תרשום מה אתה הולך לעשות, תעשה לך איזה תוכנית עבודה, זה נראה לי סופר חשוב, במיוחד שיש כל כך כאילו הצפה של מידע. אני חושב שאני חוזר על זה כבר בטח פעם עשירית, על כיתת אומן של בני גרב, שהוא היה פה בארץ. אני לא הייתי.
אז אחד הדברים שהכי, כאילו, זה כנראה המשפט שנשאר איתי הכי הרבה זמן, שהוא מדבר על זה שבעבר, הוא סיפר איזשהו סיפור, שהוא שמע באיזשהו תקליט, אני לא זוכר מה זה היה בדיוק, הוא שמע באיזשהו תקליט איזשהו פארט שהוא לא הבין איך מנגנים. ואז הוא נסע לעיר אחרת כדי לראות את המתופף הזה מנגן, ואז הוא בא לשאול אותו אחר כך, איך מנגנים את הפארט הזה. אז הוא אמר לו, אני לא מספר לך. עכשיו, אני לא זוכר מי זה היה, אני לא זוכר כאילו מה היה זה, אבל הסיפור הזה נשאר איתי. שהוא אמר שבעבר מי שהיה מנצח היה זה שהצליח להשיג את המידע. היום כשהמידע נגיש לכל, אז זה בן אדם שיודע להעמיק במידע ספציפי. ואני חושב שזה בדיוק נוגע במה שאתה אומר. שאני חושב שקל מאוד עם כל כמויות המידע. אתה יודע, יש קורסים מלאים בחינם לגמרי. מלא. יסודות, קורדינציה, פוליריתמיקה, כיוון תופים. עזוב את אלה שעולים כסף, שהם מעולים. יש את אלה שהם גם לגמרי בחינם, יש לך סדרה של 20 סרטונים ביוטיוב. רק תיגש, כאילו. אני חושב יש בזה גם קושי מאוד גדול. כן, כן, זה... כי אני ראיתי, אתה יודע, בחיי הרבה חברים מתופפים וזה, שכל הזמן קפצו מדבר לדבר. עודף מידע. יש עודף מידע וצריך לסנן אותו ולסדר אותו. אני חושב זה המקום שמורה טוב צריך לקחת על עצמו. כי המידע הוא לא הדבר עכשיו, זאת אומרת, המידע הוא נגיש, אבל הסדר עדיפויות. מורה זה דבר חשוב, כי שוב, הוא צריך להראות לך את הדרך. היום הוא צריך בעיקר להראות לך את הדרך ולתת לך חיזוקים וטיפים נקרא לזה מתוך הדרך שלו. יש מורים שהם כזה, לא שזה רע, הם רק מורים אבל. הם רק מורים, ואז שזו הקריירה שלהם, הם עובדים בזה, והם פחות מופיעים ופחות זה, ואני חושב שיש גם איזה שוני בללמוד ממישהו כזה, לבין ללמוד ממישהו שעושה איזה דרך, כאילו של קריירה נגיד של יותר סשניסט, או מישהו שמופיע וזה, וגם מלמד. אז שוב, גם בבחירת מורים צריך לעשות, כי גם זה יש מלא. נכון. יש מלא טובים. יש מעולים, ובאים ממקומות אחרים, ומנגנים אחרת, ונשמעים אחרת. יש דברים מטורפים. כן. גם אם מסתכל על המדינה הקטנה שלנו, נגנים מטורפים. אני רואה את זה סביב הפודקאסט. אתה יודע, אז באמת צריך כאילו לעשות איזה סדר בכל הדבר הזה. למישהו שלומד. אתה יודע. אם אני בא אליך היום, אני לא יודע כלום. אני יודע שאני אוהב טופים. אני לא יודע כאילו מקצב 2 מיני מונסטר, לא יודע לנגן, כלום. ממה אנחנו מתחילים? בייסיקס כמו פעם. אני אקח אותך מיד לשיעורים, כאילו אצלי בראש, לשיעורים הראשונים, שאני זוכר כתלמיד, אצל דיוויד ריץ' וכאלה, וליסודות הראשונים שקיבלתי בדברים, פשוט... דיוויד ריץ', הספר שלו ושל שלומי הוא פה. כן, קיבלתי עותק לא מזמן, כן. האמת? ממש, יש בו מלא דברים ממש יפים. זה כל כך הרבה תלמידים שעברו את הסדר הזה בדיוק של התרגילים. אתה כאילו עשית את זה? אני עשיתי את זה, ואח שלי עוד עשה את זה, ורבים אחרים, כמות בלתי נגמרת של תלמידים שהייתה לו. אני ממש שמח ששלומי עשה את הצעד הזה, והנציח את זה, ושם את זה לפי הסדר, ושמר את התורה הזאת של דיוויד. זה גם ווליום 1. כן, נכון. אז אם תלמיד היה מגיע, לא יודע כלום, לשם הייתי לוקח אותו. פד או סט? פד. על הוואן. פד. מה סט? אתה רואה, את הסט צריך להרוויח. מה סט? כיף לא יהיה. לא באנו ליהנות, באת ללמוד. וואי, זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, כי אני חושב שיש הרבה מאוד לחץ על מורים היום. שיהיה כיף לה, סבבה שיהיה כיף, יהיה כיף. יהיה כיף כשתדע לעשות את זה טוב. אני אגיד לך משהו. תראה, אם זה ילד ממש קטן, אני לא יודע, אני לא יודע איזה איש חינוך. לא מדבר עכשיו. אבל אני פשוט חושב שאם כאילו שנייה נתעכב על זה, אז יהיה כיף. אוקיי, כן.
אני מאוד מסכים. זה קצת כאילו, אתה יודע, המון אנשים מצליחים לשבת על סט ולנגן איזה גרוב, כאילו בלי לדעת שום דבר. יש אנשים שהקורדינציה שלהם וההבנה שלהם לקצב, והמוזיקליות שלהם באופן טבעי יותר מפותחת. אז, אבל אם אתה רוצה, באת ללמוד, אז בוא תלמד רגע. בוא שנייה נפעיל את הידיים, עוד מעט נוסיף לזה את הרגליים. גש לסט, אתה יודע, יסודות, רגילי קורדינציה. אם הגעת למורב, אתה לא יודע כלום, כאילו נראה לי. כן. אוקיי. לא. אפשר לשמור, לא יודע, אפשר לשמור איזה כמה דקות בסוף השיעור בשביל ליהנות וכאלה, אבל זה לא, אם באת ללמוד, אז בוא ללמוד. באת לבלות, אז בוא נצא לבלות. כן, אוקיי. מעניין מאוד. נראה לי, לא, כאילו, אתה יודע. תראה, שוב, זה אסכולות שונות של חינוך. אני מגיע מהחינוך הסובייטי, ואני מאוד מתחבר למה שאתה אומר. אז צריך בכלל הכיף לא... הוא לא רלוונטי. לא רלוונטי. זה לא כיף אף פעם. סתם, לא, זה לא נכון. אני דווקא, אני כן מנסה... תראה, כיף זה לא כיף מהסוג ההדוניסטי של כאילו, וואו, אתה יודע. אלא כיף מהסוג של בוא ננסה משהו שאתה לא מצליח, והנה הצלחת אותו, כל הכבוד, יופי. זה כיף, זה יותר מכיף. יש בזה משהו באמת יותר משמעותי. הצבת המטרה והשגת אותה. כן, שיש בזה משהו כן יותר, הרבה יותר משמעותי. אני כן מחלק את השיעורים שלי כזה חצי על הסט לפחות. בסדר גמור, אני לא אומר שלא בכלל, שאלת מישהו בא ולא יודע כלום. כן. לא, אז מעניין, כי שיעור ראשון נגיד, אני לא כולם אני אשים אותם על הפד, על השיעור הראשון. כן? ואני חושב שזה גם מאוד תלוי במטרות של הבן אדם. אם בא אליי ילד בן 14 ואומר לי, אני רוצה לנגן, אתה יודע, עם אביב גפן בפארק הירקון, אני אומר לו, אוקיי, כפרה, בוא, סינגסטור קול, נתחיל. כן, נכון. אבל אם מישהו בא אליי, אתה יודע, בן אדם בן 40, בא לי לשבת, לנגן לכיף שלי על האלקטרונית אחר הצהריים. אז לא בטוח שאני אשב איתו על כל היסודות, או על כל אתה יודע. אני לא חושב שיש קיצורי דרך. אני לא חושב שגם לאותו בן אדם שסתם רוצה, ההייטקיסט שחלם להיות נגן, ובזה יש כאלה מלא, וזה, אני מקנה בהם, שיש להם איזה גם קריירה שהם אוהבים, וגם איזה משהו שהם נורא מתחזקים, כאילו מחוץ לזה, ונהנים ככה מהמוזיקה, נראה לי זה אחלה ספוט להיות בו. בלי התחרות, בלי הלחץ, זה לא מה שמקלקל אותך, זה לא... אז יש בזה משהו מגניב. אבל גם להם יהיה יותר כיף על הסט, שיהיה להם כלים. ברור. תבין, אם אתה נותן את הטולס, אז כאילו... ברור. מתאמן עליהם, ואז תלך זה, פתאום היכולות אלתור שלך, שאתה יודע, שזה מה שהם מחפשים. מחפשים את הפאן, ומחפשים להצליח לנגן את השירים שהם אוהבים בדרך כלל, והם רוצים כאילו, אתה יודע, להצליח להיות כאילו... שהרמת אלתור שלהם תעלה על הכלי כל הזמן, אתה יודע. אז נראה לי זה רק ייתן להם עוד כלים. אני מת על הפד. כן, חשוב מאוד. גם יש לי אובססיה קשה לכזה סולים לסנר, אני תלמיד של ניר נקב. גדול. אז כאילו, אתה מכיר את הספר שלו? שלו לא. לא, את שלו אני לא מכיר. אני אראה לך אותו אחרי שנסיים, אבל זה כאילו... זה יסודות קיצוני, כאילו. קיצון, כאילו. וזה... היה לי תקופה שהיה לי ממש, אתה יודע, במציאות מקבילה, אני כזה בהייסקול דראמרס בכלל, כזה. אתה יודע מה אני מתכוון? בטח. כל המרצ'ינג בנד זה, איך אמריקאים יודעים לעשות את זה? כל דבר הם יודעים לעשות מגניב. לא להאמין. אני חושב שכן, אני חושב שגם יש איזה משהו, איך הם יודעים לעשות כל כך טוב, אני חושב שיש המון אנשים והם יודעים לבחור את הטובים ביותר למשהו. הם גם יודעים לעשות כל דבר, לעשות ממנו מסיבה ומוצר. זה אמריקה. כן, אמריקה. יצא לך להיות קצת בארצות הברית לנגן שם עם אנשים וכאלה? יצא לי לעשות טורים, אתה יודע, יצא לי לעשות טורים. יצא לי גם לעשות טורים של הפקות מכאן שנסו לעשות הופעות, אתה יודע, שם, שזה יותר דומה למה שקורה כאן בדרך כלל, ויצא לי גם לעשות את הטורים עם בלקפילד, שזה היה כאילו, אתה יודע, להיות... יותר חול כזה. כן, חד משמעית, צוות משם, זה, למדנו המון דברים בסיטואציה. יש הבדלים? בגישה. אוקיי. בגישה תראה, יש כמה, לא בשביל להגיד דברים רעים, אבל יש איזה כמה דברים אצלנו כללית בישראל, שהם ישראל, במובן הלא טוב של המילה. אני מבין מה אתה אומר. ויש פה איזו תרבות של חפיף, ויש פה איזה, ששם לא.
לא, פשוט לא. שם אנשים שגם אם זו הפקה מאוד, מאוד קטנה, אני זוכר נגיד הטור הראשון עם בלקפילד, היה לנו מנהל הצגה בשם, טור מנג'ר בשם רוס. כל היה מתוקתק כזה, כל הזמן, אתה יודע, עכשיו הופעות סופר קטנות, אחי, סופר קטנות. גם היו מדינות שיותר הצלחנו, אז היו מועדונים יותר גדולים וכאלה, של, אתה יודע, 1,500 איש, 2,000 איש, והיו ממש מועדונים של כלום, כזה של, אתה יודע, 150 איש, זה. והכי רשום שה9 מתחילה הופעה, זה 9:00, הלהקה התחילה לנגן. כן. וזה כמה דקות לפני, הוא עומד איתנו מאחורי הבמה, ועם המכשיר קשר, מסמל לפרונט או האוס, כאילו שזה עומד לקרות, הכל כאילו מתוקתק ומוקפד, כאילו אנחנו, אתה יודע. וזה הדהים אותי, כי אתה פשוט לוקח את עצמך כל כך ברצינות, בכל דבר שאתה עושה, שרק ככה אפשר באמת להגיע לדבר הזה שאתה רוצה להיות. אתה מבין, אתה מתייחס לעצמך, בגישה שלך, כאילו אתה כבר שם, למרות שאתה באיזה מועדון, אתה יודע, נוראי, אוקיי? חרא של מועדון, אין לי מילה אחרת. הכל לא טוב. אתה ממש צריך להתאמץ, כאילו זה, ועדיין הם מתאמצים, אתה יודע, והם רק, הם הקרוז, אפילו לא שלהם, זה ללמוד הגישה של הצוות הייתה כל כך כאילו פדנטית, והם באו מאיזה מקום כל כך מכבד למקום העבודה שלהם, שאתה רק יכול ללמוד מזה. זה מאוד מעניין. זה יכול ללמוד. אני זוכר שההופעה הראשונה באותו טור, אני ממש זוכר את זה. ההופעה הראשונה באותו טור בבלגיה זה היה, אם אני לא טועה? כן, אני זוכר את זה ממש. ואנחנו יוצאים לזה, וסיימנו את החזרות, והחזרות עם אותו סט של הטופים, והסט הזה נוסע איתנו עכשיו לכל הטור. זה היה איזה DW, אני זוכר. והיה לי דרמטק בשם אדריאן, אתה יודע, פעם ראשונה שהביאו לי דרמטק ממש. כן. ואתה יודע, וטורבס וזה ועניינים, וההופעה הראשונה, ואני נכנס למועדון, ואני רואה אותו מחליף טופים, מחליף אורות לטופים על הבמה. אז אני כמו סחבק מן השורה. בא לעזור? ברור. תופס מפתח טופים, ויאללה, עוזר לאדריאן. עכשיו, מדבר איתך, אני בן 20 וכלום, כן. והוא בן אדם בן 50 ומשהו, מבוגר ממני בהרבה. והוא עצר, והוא ממש נעלב. הוא ממש נעלב. הוא אמר לי, תשמע, פעם אחרונה שאתה עושה את זה, הוא אומר לי, זאת העבודה שלי, ואם אתה תעשה את זה, אז אין צורך בי. אומר לי, זאת העבודה שלי, אתה התפקיד שלך רק לנגן. זה היה בבלגיה? זה היה, כן, רק לנגן. זה מאוד אירופאי. הוא אנגלי, אדריאן הוא בחור אנגלי. זה מאוד אירופאי. ואתה יודע, והוא פשוט ביקש ממני ממש לא לעשות את העבודה שלו. לא לעזור, זאת העבודה שלו. ואז קלטתי שאין את הלא נעים הזה, אין אני צעיר והוא מבוגר, זה לא אומר שום דבר כרגע, זה כמובן אומר ביחסי אנוש, אתה יודע, אתה מתייחס אליו בכבוד והכל, אבל בקטע הזה של הכבוד למקום עבודה, אני חושב שזה נתן, אתה יודע, נתן איזשהו בוסט לאיך לקחת את הדברים, נתן איזשהו... זה מאוד מעניין, הקטע הזה של כאילו, אם אתה עושה את זה, אז לא צריך אותי. ככה הוא רואה את זה, כן. ככה הוא רואה את זה. זה התרבויות שונות מאוד פשוט, כן, שכאילו הקטע הזה של... חד משמעית כן, אבל יש איזה משהו באיך אתה, איך שאתה תתייחס לעצמך, ככה אתה תהיה בסוף. ככה אתה תהיה בסוף. תסביר. כאילו תן לי כזה דוגמה אם אתה כל הזמן תקפיד שכל הדברים יהיו כמו שאתה מאמין שהם צריכים להיות, כי ככה צריך בשביל להגיע לאן שאתה רוצה להגיע, רק ככה אתה תגיע לאן שאתה רוצה להגיע. אם אתה תחכה ותחפף, זה לא יקרה. זה מה שאני חושב. בסופו של דבר אנחנו, אתה יודע, בונים את זה לעצמנו. אתה צודק מאוד. כמובן שנתקלים בקשיים ודברים קורים בחיים והכל זה, אבל יש איזה... אתה יודע, זה איזה מין... איך אני אגיד את זה אחרת? יש גם אם מסתכלים על, אתה יודע, על The Secret וכל כל הדברים האלה של אתה יוצר את העתיד שלך והמחשבות, זה חלק מזה. זה חלק מזה. תכוון לאן שאתה רוצה. כן, מחשבה מייצרת... כן, מחשבה מייצרת מציאות, הדברים האלה, לא ניכנס לשם. פעולות. אני גם לא כזה שם, כן, אבל כן.
המחשבה מייצרת פעולות, ופעולות מייצרות הרגלים, כן. והרגלים זה כן, יצא לך פעם, אני אשאל אותך שאלה, יצא לך פעם שאתה כזה לפני הופעה, ואתה כל הזמן יש לך ביומיים, 3 לפני ההופעה, או בתקופה שלפני ההופעה, או ביום, לא משנה. ואתה חושב, אתה קצת חושב שיהיה חרא, שתהיה לך הופעה לא טובה, כן. ואז ההופעה לא טובה. לפעמים זה קורה גם הפוך, אבל. כן, שאתה חושב שיהיה מדהים, ואז היה לך... כן, זה גם קורה. כמו מה? תן לי דוגמה למה זה קרה. על מה תשים את האצבע שתשים את ה... כי הייתי כל כך בטוח בעצמי. אוקיי, אתה באוב וביטחון שהרס לך? כן, שלא הייתי, אתה יודע, שלא חשבתי על כל הפרטים נניח, שכחתי איזה פיסת ציוד שממש חשוב לי שהיא תהיה נוחה, או חיפפתי באיזשהו משהו. נגיד, הרבה פעמים קורה לי שאני מתעצל להביא את המיקסר שלי. אוקיי. ואז אני לא שומע כלום. כאילו, אתה יודע, אתה מופיע במועדונים קטנים, או במועדונים שאין להם כך מוניטורינג טוב, או שאתה עולה כחלק אתה יודע, סרט נע של להקות, ואז אתה כאילו מוצא את עצמך, שאתה לא שומע את עצמך, ואז ההופעה שלך היא קומפרומייז. גם אם ניגנת טוב, אתה פחות כיף לך. עצלנות בדברים האלה בדרך כלל עולה. בדרך כלל אתה משלם על זה. כן, אין ספק. אין ספק. אחרי ההופעה האחרונה, שהייתה לי, שניגנתי 45 דקות בפשוט מסך של רעש. עכשיו שוב, יוצא לי לנגן די הרבה מוזיקה קיצונית. זאת אומרת, מאוד מהר, מאוד חזק, המון רעש. אם אתה לא שומע, עכשיו, זה פשוט... אני זוכר שכאילו פשוט שרתי לעצמי את הריפים בראש. בשביל לדעת מה... בשביל לדעת איפה אני. להיזכר איפה אתה. כן, כי אחרת אתה פשוט... כן. אז זה נגיד קורה, כן. לשמוע טוב זה חשוב, אתה יודע, יש אנשים שממש קל להם, אני מקנה בהם, לא אכפת להם איך הסט מסודר, לא זה, הם זורמים עם זה, הכל סבבה, כל פעם קצת אחרת, זה בסדר. אני ככה יחסית. כן? כן, אני פשוט לימדתי את עצמי, כי אני הרבה שנים הופעתי, אני לא, אתה יודע, לא היה לי כמעט אף פעם את הקטע הזה של דראמטק, או של כאילו סט שמביאים לי, אני מאוד DIY בכל החיים שלי, כאילו, כך זה יצא. ופשוט התרגלתי לנגן על כמעט כל סטאפ, כן. לא יודע אם זה טוב. מה זה כמעט כל סטאפ? כאילו, לא, עזוב עכשיו, אני מדבר מבחינת הגובה, איך שאתה יושב, הזווית של הסנר, הדברים האלה, זה פחות חשוב לך? כי זה נגיד, אותי דברים כאלה משבשים לגמרי. אני חושב שזה לא משבש אותי לגמרי, אבל זה בטח מוריד. כאשר לא נוח לי, אני כאילו... לא טוב לי. ברגע אם הסנר לא עומד בדיוק איפה שאני רוצה שהוא יהיה, כל מכה למעשה אתה צריך קצת לחשוב עליה. צריך לחשוב עליה. במקום להיות טבעי, והדברים האלה לוקחים עוד ועוד אנרגיה ועוד ועוד תשומת לב מהסיטואציה. אני מאוד מזדהה עם זה, מאוד מזדהה עם זה. לא, כי פשוט המילה הזאת שממש אתה בא להתעצל, היא כאילו, היא החשובה פה. אני חושב שלא כדאי, אף פעם לא כדאי. זה לא סתם, נכון, יש את 7 חטאים, נכון, 7 sins. זה אחד מהם הוא עצלות. נכון. אני חושב שזה, אז לשאלתך, זה יכול להביא אותי למקום שאני כאילו מגיע בתחושה טובה, ויוצא בתחושה לא טובה. בדרך כלל שיש לי תחושה לא טובה לפני הופעה, הפתרון שלי לזה, הוא הולך להתאמן. זה פתרון מעולה. זה הדבר היחיד שאני יודע לעשות, כאילו בתחושה, כאילו אם אני בתחושה של סטרס, זה כנראה, כי אני לא מוכן מספיק. או כי אני מרגיש לא מוכן מספיק. יפה מאוד. אז זהו, זה... כי אם חוששים מהופעה, זה יפה מה שאמרת, אם חוששים מהופעה, זה לנסות רגע לשים את הנקודה על רגע, למה אני חושש, מה מפחיד אותי? רגע, אני לא בטוח שהציוד שלי מוכן, ולא בטוח שהכנתי את כל זה, ואולי שכחתי זה, בוא תפתח את התיק, תראה עם כל מה שאתה צריך שם רגע. אני לא בטוח שאתה סגור על השיר הזה, אוקיי, בוא נשב ונשמע אותו עוד פעם, פעמיים, 3, 4, כמה שצריך. בוא שנייה, כאילו, זה בסופו של דבר כן, אבל בסדר, לומדים גם אתה יודע, לומדים מניסיון. לומדים יותר מהנפילות מאשר מההצלחות. כי הן יותר נצרבות לך בראש. כן, הטעויות והדברים האלה, אני לוקח דברים איתי שנים קדימה. שנים קדימה, אבל לא ברגע. כלומר, אם קרה משהו ברגע, זה לא הזמן להתבאס ממנו. לא. לא, להמשיך הלאה מיד. לא, זה show must go on, זה כאילו... לא תמיד מצליחים. לא תמיד יכול לקרות איזה משהו בהופעה שאתה יודע, שאומר סגורון כן, אבל אתה כל ההופעה עם איזו תחושה חרה של זה, משהו שקרה בשיר השני שעשית, ואתה נתקעת בו למרות שכבר בשיר העשירי. זה כאילו, זה דברים שכדאי לשחרר. מתי זה קרה לך לאחרונה?
משהו שהיה ממש, כאילו שאמרת, אין מצב שלא שמו לב. כי מלא טעויות שאנחנו עושים. היה לי איזה משהו לפני, אבל זה היה כבר כמה שנים טובות, היה מאז, אבל זה מה שיקח איתי לקבר. אנחנו לא צוחקים על זה לפעמים בכל מיני סיטואציות. וזה גם היה נורא לא אופייני, כי זה גם התקופה שההופעה הזאת רצה מלא, והיא כל פעם רצה אותו דבר. והיה איזה שיר מסוים, שאני פשוט, האוטרו, סוף השיר והסי-פארט, הם די אותו עניין. אז אני סיימתי אחרי הסי-פארט. ממש סיימתי. חתכתי לשיר את הצורה, דרסתי את האירוע. ממש כזה. נכון, יש את השלב הזה שכולם מסתכלים אחורה. כן. ואם אתה נגן גם שיש לו ריפיטיישן של אחד שלא טועה, אז עוד יותר כולם, זה גם עוד יותר מערער את הביטחון של כולם. כאילו, אתה עושה נזק כפול ומכופל באותה סיטואציה, כי ממך לא מצפים לטעות, אתה מבין? זה כמו שאמרת, כולם בסוף יש בלקאוט מתישהו, לא? כן, ויש משפט אחד שממש עזר לי עם הדבר הזה. התאמנתי בקראטה, והסנסי שלי אמר לי את זה. משפט סיני מאוד ידוע ותיק, הוא אומר לי, גם קופים נופלים מעצים. אתה מבין את המשמעות של המשפט? גם קופים שהם הלוליינים הכי משובחים, והם יודעים לקפוץ ולהתעלות ולעבור מענף לענף, גם הם לפעמים נופלים ומועדים. גם אם נולדת לזה, אתה עדיין נופל. כן, לזכור שזה בסדר. זה בסדר לחלוטין. בסדר לחלוטין. כן, יש אנשים ששתיים, שלוש טעויות כאלה יכולות לגמור להם את הקריירה הפנימית, כאילו. בטח. אתה מאבד... כן, זה קשה. במיוחד במקצוע כזה שבו, כאילו, אני מרגיש... אבל הרבה אנשים, תחושת הערך העצמי שלהם, היא נובעת הרבה פעמים מאיך הם מנגנים. אני לא יודע אם זה עבורך ככה, אבל... אני חושב שתחושת הערך העצמי קשורה להמון דברים בחיים. אתה יודע, זה סבוך ומסובך. זה איזה הורים היו לך, באיזה סביבה גדלת, מה היו איך נראו חיי החברה שלך כילד, מגיל הכי קטן עד, אתה יודע, איך היה לך, אתה יודע, איך היה לך יחסים עם בנות, איך הרגשת ביחס זה מלא דברים. כן. מלא דברים. וגם זה אני חושב, אתה יודע, לפחות עליי, אם דיברנו על נוחות, אז הנוחות לא מתבטאת רק בסטאפ ועם הסנר מכוון ויושב בזווית שאתה רוצה, זה גם עם החולצה שאתה מופיע איתה נוחה לך ואתה מרגיש בנוח ולא זה, והיא לא מוזרה לך, הכל משנה, אם זה נעליים שנוח לך, הכל. יצא לך להופיע עם תלבושות, תחפושות כאלה? כן. וואו, אני שונא תלבושות. אתה כאילו ג'ינס וטישרט מבחינתך? אני מבחינתי, זה אפילו לא חייב להיות ג'ינס, אם יש מכנס מבד יותר נעים, אז אני סבבה, אבל מאוד בייסיק, כן, מאוד כזה, אתה יודע, גופייה שחורה, וזה נכנס. כן, בעולם של הרוק הכבד והמטל הזה, יש חבר'ה שמתלבשים לזה כאילו הם הולכים לעשות מדס. אתה מכיר את זה? כאילו הם הולכים לרוץ. מכנסיים כאלה קצרים מניילון. דני קרי לובש כל פעם כאלה. לא, דני קרי אבל הוא כאילו, זהו, זה קטע שהם מופיעים באצטדיוני כדורסל, אז הוא מקבל מהם חולצות. הבנתי, אוקיי. אז יש, כן, יש, אתה יודע, עזוב את זה, אני זוכר שהיו סיטואציות שנגן עם חליפה, אתה מנגן עם חליפה, אתה יודע, ואז אני חושב על כל המתופפים, כל המתופפי ג'אז, מתופפי ביג בנד וזה. איך אתם מנגנים ככה עם הדבר הזה עליכם? מה, זה היה לבוש. הם הסתובבו עם זה כל החיים שלהם. כן, כנראה. אז... אתה בתוך המים, אתה לא יודע מה זה מים. נכון. אז אתה יודע, אז העניין הזה של נוחות, כאילו היא בהמון דברים. בהמון דברים. כן, נכון. גם מנטלית, גם פיזית, גם טכנית. ככל שאתה עושה דברים, כמו שדיברת מקודם על העצות, ככל שאתה עושה דברים מראש, וככל שאתה מכין לעצמך, אתה בסופו של דבר משאיר פנאי לנגינה. ליהנות מהמוזיקה. כן, להיות שם בדבר הזה. זה החלק הכי קשה. זה החלק הכי קשה. של להיות שם? כן, זה החלק הכי קשה. להיות ברגע, ביפר. קורה לך לפעמים שאתה כאילו בהופעה מטורפת, יש מלא אנשים וזה, ואתה חושב כזה על הגן של הילד שלך? ברור, ומשתדל שלו. כן, זה מאוד קשה. כן, זה אגב מדיטציה בעיניי. כן, זה מדיטציה. כן, לא להילחץ מזה, להחזיר את התשומת לב, אתה יודע, התשומת לב בורחת לכל מיני דברים, גם קוראים לפעמים דברים, יש פתאום איזה תקלות, יש עניינים.
אבל ככל שאתה יודע, אם המחשבה ברכה, אז להחזיר אותה, אתה יודע, בעדינות, לא להגיד, פאק, אני לא מרוכז. להגיד, אוקיי, זה מה שקורה עכשיו, בוא נחזור לפה, הכל בסדר. להכין לך את הדברים בצורה שפשוט יהיה לך נוח. אם זה איך שאתה שם את התיק מקלות, כן, זה נראה לי, זה תמיד... איזה מקלות אתה מנגן? זה סתם שאלה... וואו, אני גם את זה קצת, גם את זה אני משנה, בשנים האחרונות, המידה קצת ירדה, אבל אני עדיין אוהב, דווקא התחלתי לנגן עם המקלות המעורכים יותר. איזה? יש ב-Innovative Percussion מה שנקרא 5AL, שזה 5A Long. Innovative Percussion? כן, מה שאם תחפש בוויקפילד זה יהיה Extreme 5A. כן. זה אותן מידות. אז הארוכים יותר נוחים לי בשנים האחרונות, אבל מ-5B ו-Extreme 5B וכל מיני כאלה, הגעתי למחוזות ה-5A יותר, ולפעמים בהקלטות אפילו דברים עוד יותר קטנים, ממש קטנים, אנשים כן, בשביל להוציא סאונד, לא יודעים מה צריך. כן. סאונד מסוים מהרייד וכל מיני כאלה, אז אתה יודע. אני הולך בין 2B של ויקפילד, לבין הסימבל סטיק של ואטר, אתה יודע מה זה? סימבל סטיק אני לא מכיר. שהוא בכלל ממייפל. אוקיי. קליל קטן, זה לא הופעות קטנות, או לג'אז, אם יצא לי לנגן וכאלה, אבל בעיקר אני מנגן עם 2B. 2B, וואו, שנים. שנים לא ניגנתי. שנים. הכיף איתם זה שאתה יכול להוציא מהם סאונד מאוד גדול בלי להתאמץ, זה חלק מה... כן, אבל הטיפ נורא גדול בדרך כלל. אז אביק, ספציפי, נשתף אתכם בסוד, יש להם טיפ ממש טוב. ונכון, שנגיד כל מיני חברות אחרות, יש להם פשוט שמן כזה, ואז אין לך רייד, אין לך סטיק לרייד, אין לך סטיק, יש לך רק בלגן. אבל דווקא אביק, יש לו איזה מין טיר דרופ כזה שהוא ממש נייס. על ה-2B? כן, כן, ספציפית על ה-2B גם אגב, הוא לא על ה-5B. וואלה. והוא לא על ה-5A. מעניין, תראה לי אחרי זה. אני אראה לך, כן. והוא ממש, לי זה ממש כיף, אני לא אנדורסר של ויקפילד, אבל אני אשמח להיות, אם אתם רוצים. ואגב זה, אתה מנגן היום כבר עם סונור כמה שנים, נכון? נכון. בעיניי סונור זה אחת החברות הכי... אני חושב כאילו מן עם הכי הרבה attention to details, ועם הכי הרבה כזה, גם יש להם מסורת עתיקה, הם כזה מהמאה ה-19, כאלה, והם כאלה, אתה יודע, באופן כללי, דברים שמיוצרים בגרמניה, זה בעיניי כאילו ה-highest level, כל דבר שיש לי כאילו פה באולפן, כזה יש לי את הכרטיס קול של RME וכאלה, פשוט דברים שעובדים. אין ספק שהתעשייה הגרמנית ברובה, גם אם מסתכלים על מכוניות, מכונות גריסה, כלי עבודה, טופים, whatever, הם מאוד מאוד מוקפדים, מאוד מאוד מוקפדים. לא נשתמש במילה הנוראית ממלחמת העולם השנייה, שהפכה להיות סלנג לתאר משהו שנעשה טוב, אבל משתמשים במילה הזאת. סונור, חברה מדהימה, למעשה, אפילו שאני אינדורסר שלהם, אני אגיד שרוב החברות היום עושות טופים טובים. מעניין. כן. זה שונה ממה שהרבה אנשים אומרים, אתה יודע? אני חושב שרוב החברות היום עושות טופים טובים, ואם אתה מסתכל על חברות, אני חושב שכן, אבל יש כמה חברות לפחות של הטעם שלי, ה-high-end שלהם באמת מעניין. יש חברות שה-high-end שלהם פחות מעניין אותי, פחות מתחבר. לא אגיד שמות כי זה לא העניין, אבל יש איזה, דיברנו על זה שהכלי הזה לא השתנה, אבל כן יש איזה שיפור. דיברנו על שיפור בארדוור ושיפור הזה, ודיברנו על זה שזה משנה בסאונד, אז אני חושב שכיסא טופים למשל עושה את ההבדל, שלא נדבר על מה שקרה באזור הפדלים, שזה שם באמת הטכנולוגיה נכנסה, לעומת פעם זה שונה לגמרי. ויש כל מיני סטיילים של... למרות שעד היום יש אנשים שנשבעים על הקמקו מה-60s. חד משמעית, אני יכול להבין את זה, יש לזה קטע. אבל מאז, דווקא בתחום הזה של פדלים, דבר נורא
זה נורא... עם איזה פדלים אתה מנגן היום? אני מנגן יש לי כמה DW 9000, כן. ויש לי את הימה החדש, אני לא זוכר את הדגם עם הכחול הזה. נראה לי גם משהו עם 9. יש מצב, יש מצב. אני לא זוכר, אבל... סינגלים. יש לי דאבל אחד של 9000, יש לי איזה כמה סינגלים של 9000, ויש לי את הימה, כן. אבל זה תחום שהתפתח כאילו מעולה, והוא יוצר, אתה יודע, יוצר נוחות, כאילו. יותר קל לנגן מהר, יותר קל לנגן חזק, יותר קל לנגן. יותר קל לנגן בלי לחשוב, כי זה כמו שאתה רגיל וכמו שנוח לך. אז... אבל נחזור שוב לסונור, אני לגמרי מבין מה אתה אומר, כי הם גם, הייצור נעשה בצורה מאוד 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 מוקפדת. יצא לך להיות כזה במפעל שלהם? לא, לצערי, לא. לא עשו לך איזה Welcome, come to our זה? לא, לא. סונור, תעשו מאמץ. אז אני צריך לעשות את זה מתישהו, צריך. זה אני צריך לעשות, הם יערכו בכיף. ארבעת הסטים שלהם היוקרתיים יותר, כן. באמת שונים ומשונים, וכל אחד עונה על צרכים אחרים, ואתה יודע, ב-SQ2 אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. נכון. מה שאתה רוצה. כמעט מה שאתה רוצה. זה הסט שאתה מנגן עליו זה SQ2? לא, יש לי 3 סטים של סונור, בגדול. יש לי וינטג' סיריוס, שאני ממש אוהב אותו. איזה יפים הם. הם גם יפים וגם צלצלים סוף הדרך. אז יש לי אחת כזאת בצבע טורקיז, גדולה ממש, כמו שאמרתי, דיברנו על זה מקודם, שיש לה הרבה טעם-טעמים וזה, אז אני משחק איתה לפי מה שאני צריך בסטודיו. יש לי עוד SQ1 אחת, שנמצאת בהפקה של אביב, שאיתה אני בדרך כלל עושה את כל הופעות של אביב. יש גם הופעות של אביב. מידות יותר גדולות, אגב? לא, 22, 12, 16, ויש את הווינטג' שנמצאת אצל שחר בן חמו, אצל קאמל גרופ, שגם יוצאת לפעמים, בנשף למשל, היא הייתה, שזה וינטג' סיריוס לבנה כזאת. גם מדהימה. ויש לי עוד סט יותר זול, שגם אחלה להופעות, פשוט עבודה מדהים. אני לא זוכר אם זה AQ1 או AQ2 אפילו, בצבע צהוב כזה, איזה לימיטד אדישן, נמצא בהפקה של סקאט, גם סט פגז. אז, והוא אפילו מהסדרות הזולות. נכון, AQ1 זה לא גרמני בכלל. זה לא ייצור גרמני, אבל גם הוא מגיע פיקס, הכל קורה. יש לי חבר שהוא הביא לפה את הסט הזה. עובד, כן. גם ההארדוור שלהם טוב. זה חשוב. הכל חשוב, כמה הולדרים שנוח לי להתמודד איתם, אז נוח להתמודד איתם. אז אתה יודע, אבל כן, יש ציוד, מלא ציוד טוב, וגם שם יש, אתה יודע, אם עכשיו אתה בא עם כסף, ואני אומר לך שצריך לקנות סט אחד, זה לא קל. זה לא קל. לא קל. לא, יש מלא אופציות, יש אינסוף. זה כאילו, אתה יודע, אנחנו מדברים על חברות הגדולות, אבל עם כל הבוטיק. החברות הקטנות זה החלק הקשה, יש כל כך הרבה. כן, והן כולן, אתה יודע, נעשות בעשייה, מחשבה והעמקה. וזה גם קצת עניין של מזל לפעמים, אתה יודע, כי בסך הכל מדובר על חתיכות של עץ, אני יכול להגיד לך שיש לי סט ספציפי של חברה אחרת, לא של סונור, מתקופות לפני סונור. שאני מת עליו. עשו לי אותו בדיוק כמו שאני רוצה, ולפי הצבע שרציתי, ושינו לי שם איזה משהו ברימים לפי משהו שאני רציתי, ובאמת יצא זה, ויצא מדהים. ויש לי חבר שאחרי תקופה לא ארוכה, הזמין את אותו דבר, רק בצבע קצת אחר. וזה לא אותו סט. הייתי המום. אשכרה. הייתי המום, לא אמרתי לו, אבל יצא לו על הפנים. ממש ברמה של כאילו, לא האמנתי ששני הדברים האלה זה אותו דגם שיצא מאותו מפעל. בוא'נה, אתה יודע, אני בדיוק עכשיו, אני אסע למרום, אחרי שאנחנו נסיים את השיחה הזאת, להחליף את הקרסט 19 שקניתי. הייתה לי כזאת איזה 3 שנים. HHX, אקסטרים. לא משנה, אתה שם 2, אותו דגם אותו בחנות, שונה לגמרי. אותה אחת, ואני אסתכל, אני לא מאמין שזה אותה אחת. זה פשוט... אין סיכוי. זה כאילו... סדרה אחרת, זה כאילו ממש. כי תסתכל, ואם תברר, בדרך כלל מה שאתה תגלה, שאם תשקול את המצילות, נכון, אז לא את המשקל, וזה מה שעושה בעיקר את ההבדל במסה. הפסיקו לרשום את הגרמים. יש חברות שרושמות.
נכון, לדעתי איסטנבול עדיין רושמים. לא, איסטנבול יש שניים, קודם כל, יש אגופ, שזה כן. אני מנגן, יש ממת, שזה המתחרים שלהם, ויש, אני חושב שבוספורוס רושמים, אוקיי. אם אני זוכר בוספורוס, נכון. אני חושב שזילג'ן רושמים על הקונסטנטינופול, הם רושמים. אוקיי, כן, אבל נגיד סביאן לא רושמים. לא רושמים. וזה אני אומר, למה לא? כן. למה לא? אבל הם כאילו הם הולכים לווייב המודרני. כן, למרות שגם להם יש את הביג אנד אגלי וכל מיני נכון. כאלה, כל מיני דגמים שקצת נכון, יותר כאילו נכון, נהיו. נכון, נכון. גם מצילות יש, אתה יודע, זה לא נגמר. זה לא נגמר. לא נגמר. כל זה, אז זה עושה סטייק כזה ועושה סטייק אחר. מגניב, מה אני אגיד לך? מגניב. זה נראה לי חלק מהכיף של הכלי גם. הוא כל כך, אתה יודע, כל מקרקש יכול להפוך להיות ה-thing. חד משמעית, אני כאילו, אתה בן אדם של מקרקשים? מה זה שאתה אוהב? מקרקשים? מה זה אומר? כל מיני מקרקשים כאלה, אתה יודע, אנשים ששמים על הסנר שלהם כל מיני שטויות. וואלה, אני לפעמים, אני לפעמים עושה את זה שאני מתאמן ועושה כל מיני דברים, ואתה יודע, משחק עם הדברים האלה, ויש לי כמעט כל דבר אפשרי כזה של ביג פט סנר דראם, וכל הדברים האלה. אני פחות, בסופו של דבר, לא יודע מה להגיד על זה. זה נחמד, זה מגניב, שוב, כל דבר מוצאים לך דברים אחרים. נכון. אתה יודע, לפעמים אני בא להתאמן ואני שם לי שני סנרים ובייס דראם והאייד וזהו. לפעמים אני אשים מצילות וכל מיני טמטמים, לפעמים אני אבש את זה, לפעמים, אתה יודע, זה מוצאים ממך דברים אחרים. בסוף אתה מגיע לאולפן ואומרים לך, אחי, נגן לי, בלי הרעש מסביב, כאילו, בלי הצלצולים. נגן, באולפן קורים המון דברים. באולפן באמת הסיטואציה שבה, אולפן זה בא סיטואציה שמתופף הניסיון שלו וההבנה שלו בסאונד לשרת מטרה למעשה ולעשות את זה די במקום, וזה בא לידי ביטוי הכי הרבה, כי אתה צריך כאילו, אתה יודע, הופעה אתה עולה ואתה מנגן נגיד כל מיני שירים כן. על ערב וזה, באולפן אתה ממש יכול לטפל בכל שיר כאילו בזה, ויש המון פעמים אתה יודע שאתה תמצא, אתה יודע, גם אם זה סשן של כמה שירים, אתה תמצא עצמך בשיר אחד, מוריד את הטמטמים לגמרי מהסט שלא יעדדו, מוריד את המצילות, שם רייד אחרת, שם אייט אחרת, שם סנר אחר, שם ביטר אחר על הבייס דראם, תעשה קצת עם הטיונינג, פתאום אתה יודע, יש איזה טון בתוף מסוים שממש נשמע בדיסוננט מוחלט לשיר, כאילו, ואתה לא רוצה שהוא יהיה שם, אז שם, ואני חושב שבדרך של אימון, שאלת מה הסטאפ שלך, אז אם אתה מתופף שהוא אמור להיות ורסטילי ולנגן עם כל מיני סוגים של אומנים ולהקליט כל מיני סוגים של שירים ולעשות תוכניות טלוויזיה או כל מיני דברים כאלה, אז דווקא בזמן האימון שלך, הניסוי וטעייה גם לגבי הסאונד וסטאפים קצת אחרים, ומה זה עושה לנגינה, ומה זה עושה אם אני עכשיו נגן עם שני טמטמים, עם פלור אחד, בלי טמטמים בכלל, שני סנרים, לא שני סנרים, אייט גדול, לא אייט גדול. מה זה עושה בעצם? תגרום לך להבין יותר בכלי, ואתה יודע, ולגלות מחוזות חדשים של סאונד ויצירתיות. ואז ברגע האמת, כשהטכנאי אומר, חסר לי פה את הדבר הזה, אתה תוכל להבין מה הוא אומר. תן לי רגע. אתה תוכל להבין מה הוא אומר. כן, בדיוק. וואי, זה ממש, אתה יודע, אני חושב שאנחנו הרבה פעמים בתור מתופפים, במיוחד החבר'ה יותר צעירים, הרבה פעמים מאוד ממוקדים באספקט הווירטואוזי של הכלי. ואני חושב שאחד מהסממנים למתופף שכזה מין מתבגר, ובאמת הופך להיות מתופף שגם עובד, וגם שבאמת אנשים כאילו רוצים, המון אנשים רוצים לנגן איתו, והמון טלפונים מגיעים אליו, זה בדיוק החלק הזה, של אתה כאילו שם, זה לא שאתה מוותר על הווירטואוזיות, כן? כי היא חשובה גם. חד משמעית. 100%. כאילו גם בשביל לנגן מוזיקה, כאילו, במרכאות, פשוטה, אתה צריך לדעת את הדברים המורכבים יותר. טכניקה וקורדינציה טובות הם ללא ספק ברגע שיש אותם, כן. הם כלים מאוד מאוד חשובים שמאפשרים לך, נותנים לך איזה חופש מאוד גדול. החטא בדרך כלל שאני רואה זה מתי אנשים שולפים את זה, שלפעמים זה פשוט לא העניין. כן. אבל זה שוב, ויש פעמים שזה רק העניין, ושזה מדהים. אז זה נראה לי מה שעושה את ההבדל, לדעת את מקומך בסיטואציה. טקט. זה סוג של טקט, זה סוג של הבנה מוזיקלית. לדעת מתי להגיד מה. כן. אז לדעת מתי לנגן מה, זה נראה לי מאוד, זה נראה לי גם קשה, זה צריך הרבה ניסיון.
צריך הרבה תקשורת עם משמעית. נגנים אחרים ובהופעה כדי להבין מה הרמה הנחוצה. חד משמעית. כל סיטואציה מהסוג הזה. חד משמעית. אז אין לי מה להגיד על מה שאמרת, אתה יודע, זה ניסיון וזה מסכים איתך לגמרי. הופעות או הקלטות? מה? מה אתה יותר אוהב? וואו, זה כל כך משתנה. אם אני אומר לך, אתה יודע, זה משחק תיאורטי לחלוטין כמובן. אם אני אומר לך, אתה צריך לוותר על אחד מהם. וואו, לא, זה שברון לב. שברון לב, בסדר, נכון, ברור. לא. אז כאילו, כמו אני אגיד לך, אתה מעדיף לוותר על יד ימין או על יד שמאל? אתה מבין? לוותר על הופעות או הקלטות, הייתי חייב להוציא אחד נגיד מהחיים. כן. הוא לא יודע. לא, ממש אין לי תשובה. אין לי תשובה, זה כיף אחר לגמרי. נכון. זה כיף אחר. תחושת סיפוק אחרי הופעה טובה, והתחושת סיפוק אחרי הקלטה טובה, שתיהן תחושות אדירות, אבל שונות. ואם, I will push you once more, אם היית צריך וואו. תראה, יש משהו חברתי בהופעות. אתה יודע, תסתכל רגע על דיברת בתחילת השיחה על נשף רוק. כן. אחי, מופע בפארק הירקון, 60-65 אלף איש באים לראות את הדבר הזה. אין לי דרך להסביר לך כמה אנשים עובדים בדבר הזה. זה כאילו כל דבר, זה מהמשטרה והאבטחה עד הגדרות והדוכנים והסאונד והתאורה והבינוי של הבמה והאישורי מהנדס וההובלות של הדברים לשם והנהגים והאישורי כניסה לרכב וכאילו זה לא נגמר, זה tons of details. זה פשוט לא נגמר, שכל זה מתנקז לאיזה שעתיים. כן. שעתיים של money time שאתה יודע, זה עכשיו קורה. ויש איזה משהו בהנג בהופעות, שאם אתה מתכונן לזה, עם אנשים שכיף לך איתם, ואתה מנגן באיזה הרכב שזה, אז יש איזה קסם, כמות הצחוקים והפן היא אדירה. לכן כנראה, אם הייתי חייב, אז הייתי דווקא מוותר על ההקלטות. מעניין מאוד. כי המסביב בהופעות והרווח, שוב, אם אתה באיזה, זה פה, סליחה, אם זה, נעיף את זה מפה, אם אתה נהנה עם החבר'ה שאיתך והכל, זה פשוט אדיר, אתה יודע. הרבה מאוד מהחברים הכי טובים שלי הם כאילו חבר'ה שאני מנגן איתם, וכיף לי לנסוע איתם ולבלות איתם. אם בכלל מגיעים למצב של טורים ודברים כאלה, ונסיעות ארוכות וימים מחוץ לבית, אז אתה יודע, אתה עם האנשים האלה, אם כיף לך איתם, זה פשוט מדהים. אוקיי. זאת תשובה ארוכה. מצוין. אבל תראה, אין בן אדם שענה לי על השאלה הזאת בכזה מין ביטחון מוחלט. ברור, כי זה שני, אתה יודע, דיברנו על העניין הזה שבהקלטות יש איזה משהו שמנציח. כן. אתה יודע, אתה בא וגם יש לך את ההתנהלות הזאת של הופעה זה קורה עכשיו, ומנגנים את השיר הזה רק עכשיו, ואז עוברים לשיר הבא. בהקלטות אתה יכול שוב, אתה יכול לבדוק, ולכת רגע להקשיב, ולעבוד אתה יודע. אני חייב להגיד שהמין מסע חקר הזה, והפדנטיות והיצירה באולפן, היא יותר העולם שלי. אני גם מאוד אוהב הופעות, אבל אם הייתי צריך לוותר... כן, אני תוותר על ההופעות. כן. כי קודם כל זה גם מייצר, כאילו, בסוף, אם יש לך אולפן, אז כאילו יש לך משרד. אז אתה עובד במשרד, ואז אתה חוזר הביתה. יש לך אישה, ילדים, לך יש משפחה, גם לי עכשיו יש... אז יש איזה מין, אתה יודע, נגיד, מוזיקאים שעושים טורים 3-4 חודשים בשנה, נראה לי מחיר מאוד כבד לשלם. למוזיקאי הישראלי פחות יש את זה. נכון. ודווקא אני יכול להגיד לך שנגיד אם דיברת על משפחה וילדים, אז דווקא בקטע של ההופעות, מאוד אהבתי את העניין, אנחנו למשל את הילדים אף פעם לא השארנו בצהרון. כלומר, הם תמיד בצהריים חוזרים הביתה. ויוצא לי
המון, לא שזה תמיד כיף, לפעמים אתה יודע, יש איזה צהריים כזה פחות מוצלח, שילדים חזרו קרציות במיוחד, ויש איזה וייבים וזה וזה. ילדים. כן, אבל אחד הדברים שאני הכי אהבתי, הכי אוהב במקצוע, זה שיוצא לי להוציא אותם מבית ספר, ולאכול איתם ארוחת צהריים. כן. עכשיו, הרבה פעמים זה רק הם ואני, זה בלי אשתי, כי היא דווקא בעבודה. וממש כאילו אהבתי את הספוט הזה איתם ביום. ממש אהבתי את הדבר הזה שאבא בא לקחת, זה אני חושב רווח שהוא מדהים. כן, זה כאילו הזמן שיש לך עם הילדים, ואז בערב אתה מופיע. ואז בערב אני מופיע, כן. אתה מבין? עכשיו אם הרבה פעמים יש הופעות שבכלל יוצאים מאוחר וזה, אז הרווחת את כל היום להרבה דברים אחרים, להיות עם הילדים, להתאמן, לעשות. אז דווקא זה משהו שממש, זה דווקא חלק שאהבתי. וכמובן שיש תקופות שהן מטורפות לגמרי, ואתה עובד כל הזמן ואתה לא בבית בכלל, ואתה גם בחזרות והקלטות ביום, וממשיך להופעה וחוזר בלילה, אתה לא קיים, אבל... כן, הקריירה בתור מוזיקאי, אני חושב זה... בכלל אומנות, יש בזה משהו שהוא מאוד טוטלי, הוא גובה מחיר. גובה מחיר, כן, ולפעמים יש בו גם רגעים של חופש, אתה יודע, יש רגעים שאתה יודע. לפעמים סיבות נוראיות, כמו ב8 חודשים האחרונים, אבל... שלא ממש דיברנו על זה, נראה לי, אי אפשר לא לדבר על זה לגמרי, אבל זה שינה המון, אתה יודע. מה, תסביר. מבחינה, אם אני מדבר כרגע, אתה יודע, אני לא אתלונן על זה, כי זה לא פייר להתלונן שקורה מה שקורה לאנשים אחרים. אבל, זה שינה המון, זה הוריד המון מהעבודה, זה הוריד המון מההכנסות, זה הוריד המון מההופעות. כן. נהיה יותר קשה להופיע סתם. בהרבה. יש פחות אירועי חברה, יש פחות, אתה יודע, יש נתח מאוד מאוד גדול שירד בעבודה להמון אנשים. עכשיו זה כבר בחודשים האחרונים זה קצת יותר בסדר, אבל אתה יודע, שינה המון. אז כן, זה מקצוע כזה, אתה יודע. כן, גם הקורונה, שכאילו כבר, אתה יודע, קצת בזיכרון הקולקטיבי שלנו, בדיוק, נשכחה קצת, כי זה כאילו, אתה יודע, הקורונה נראה כמו חופש גדול, לעומת מה שקורה עכשיו. אין ספק שזה מקצוע עם תהפוכות, אבל זה החיסרון שלו, לעומת היתרון שלו, שזה, אתה יודע, להופיע, ולהקליט ולעשות את זה כל יום. חד משמעית. ולעשות מזה את העבודה שלך, כאילו. חד משמעית, מקצוע די מדהים, אין ספק. זה כאילו, מה שאני אומר הרבה פעמים לאנשים, אני לא ממש מרגיש שאני עובד. כאילו, כן יש דברים שאני אחראי עליהם, וזה עבודה, וצריך לעשות אותם, וזה הרבה שעות, אבל זה כאילו, הייתי עושה את זה גם אם, כאילו אם לא הייתי צריך כסף, היית עדיין עושה את זה. זה עדיין מה שהייתי עושה. כן, זה משהו שאני יכול להבין ומתחבר אליו. אז כאילו... לפעמים אני חושב, לפעמים אתה יודע, יש את המחשבה, כל אחד יש את המחשבה הזאת, שאם הייתי זוכה בלוטו, אם הייתי מתאשר באיזו צורה... כן, אז מה הייתי עושה? חסרת פרופורציה, עזוב מה הייתי עושה, יש את ה... מה אני אמשיך לעשות? כן. מתוך מה שאני עושה עכשיו ביום שלי, מה אמשיך לעשות? ואז אתה יודע, אני לא רואה את עצמי, אתה יודע, כמו שאמרתי, יש מקומות שאני מנגן בהם שנים, אני לא רואה את עצמי מפסיק לנגן. לא נראה לי שזה יכול להיות. אתה מבין? זה חלק בלתי נפרד ממני. אז אתה יודע. כן, זה גם, כאילו, לא יודע, אתה יודע, דיברת על הנשף רוק וזה שזה בילוי עם החבר'ה, זה מין הרפתקה שאתה עושה עם החברים שלך. כאילו, זה הרבה יותר מעבודה. נראה כאילו זה היה לפני 1,000,000 שנה, אבל זה היה ממש בספטמבר, לפני אוקטובר הנורא האחרון, אבל היה גם נועה קירל בפארק, שזה גם, זה חוויה מטורפת. איך ניגנת איתה? גם בשניים האחרונים, וגם בפארק שהיה בשנה לפני זה. אז ניגנת עם הדר לוי גם. נכון. אוקיי. הדר המדהים. ואיך זה היה ההופעות האלה? מדהים. מעניין, כאילו יש שם, כי הרי המוזיקה של נועה קירל היא... שונה לגמרי. לא, אבל זה גם פופ, אלקטרוניקה. איך זה עובר? לקחו את זה למקום נורא וייב אמריקאי כזה, אתה יודע. כאילו מרגיש לי בסוף רוק'נ'רול, כאילו. זה הרבה, יש בזה הרבה רוק'נ'רול, זה יותר טייט, יותר זה, יותר מחשב, יותר מדויק, הרבה יותר קיקים וברייקים, הרבה יותר זה. זה קליק. כן, ברור. גם עם אביב זה קליק? חלק, רק חלק. ברגע שיש מחשב יש קליק, כבר המון מהשירים מנוגנים בלי קליק. קליק,
יש איזה משהו אתה יודע, אני מוצא, אתה גם עובר על הופעות ומקשיב לטמפוים שזה, אנדרנלין וסוכר, ולא יודע, ואם שתית איזה, לא יודע, שתית איזה יין או איזה דרינק לפני הופעה, כל דבר, או איך ישנת, כל דבר כזה, כן. יגרום לך להתחיל בטמפו מסוים את הדברים. עולה לי עכשיו, אתה יודע, סרטונים של מטאליקה מנגנים. במיוחד אנדרנלין. 20 BPM יותר מהר. בדיוק, במיוחד אנדרנלין, זה בדרך כלל להתחיל את השירים יותר מהר. אז קליק הרבה פעמים לפחות יעזור להתחיל, אתה יודע, להתחיל מהמקום הנכון. אבל עדיין יש הרכבים שמנגנים בלי קליק, ויש הופעות שאתה יודע, סיטואציות שאני מצליח להבין למה אביב התחיל עכשיו שיר יותר מהר או יותר לאט או כל מיני כאלה. אבל כדאי להתחיל מהאזור הנכון. הרבה פעמים אני חושב שכשאתה בקהל, אז זה מתאים. פתאום נגן 10 BPM יותר מהר. כי אדרנלין שיש אצלך, אז יש גם אצל האנשים בקהל. אני חושב שהבעיה מתחילה ברגע שנגיד צילמת, אז אתה יושב בבית, על הספה, ורואה סרטון מהופעה של 50,000 איש, אתה מנותק לחלוטין מהסיטואציה, אז אתה אומר, זה היה 10 BPM יותר מהר. כן, אבל זה עבד שם. לא. לא? לא באמת, לא באמת. כן אפשר טיפה יותר מהר, זה קורה לגמרי. אבל בסופו של דבר אני מרגיש שכאשר ממהרים, אז זה דופק את הגרוב. מה הכוונה דופק את הגרוב? זה מעשה, אתה עדיין מנגן את כל כמות התווים והצלילים שאתה אמור, והספייס ביניהם קטן. כן. השקט קטן. וגם ברמת, אם יש למשהו סווינג מסוים בתחושה שלו, אז הרווח קטן והסווינג, זה פשוט, ברגע שמשתנה התחושה, כן. שם זה כבר לא בסדר. אם אתה עדיין מייצר את התחושה, אתה מבין מה אני מנסה להגיד? בטח. כלומר, צריך לבדוק את הגבול הזה עד כמה ניתן למהר. כי יש לפעמים אני רואה סיטואציות שזה מגוחך. כן. זה מגוחך. אתה אומר, אוקיי, מטאליקה. חירב זה שיר אחר. מטאליקה נניח, ידועים בזה שמנגנים 20-25 BPM יותר מהר. שירים שהם כבר, אתה יודע, שהם כבר מהירים. כן. מיוז, הופעות ראשונות של מיוז, אתה רואה שהוא מתחיל את פלאגין בייבי, באמת, הרבה יותר מהר. כן. משום מה יותר קל למהר על הבמה. נכון, זה אדרנלין, כי הכל מרגיש יותר לאט. נגיד אצל אביב גיליתי שמאזנה לכל מיני דברים, אנחנו פשוט נגנים לאט. יותר לאט? יותר לאט, כאילו בדברים הבלדות וזה, ויש הרבה כאלה אביב, זה נהיה כבר, זה כל כך נינוח. זה עניין של שנים גם של נגינה. גם, וגם אני חייב להגיד לך שזה עניין גם של גודל במה קצת. אוקיי. גודל במה. אני חושב שדווקא נגינה לוחצת ותחוסה בבמה מאוד מאוד גדולה, עושה נזק. אם אתה מבין, כאילו תנסה לייצר את הצליל בצורה רחבה, תנסה לחשוב על כל הגודל הזה, ושעכשיו הסאונד הזה הולך לזוז מעל כל כך הרבה אנשים, אז לצופף את הדברים עושה נזק, עושה כאילו פחות טוב, דווקא לרווח, לנגן באיזו צורה יותר, אתה יודע, פחות צפופה וזה, יוצר יותר גודל, עוד יותר פאוור, ולא האגרס הזה, הלחץ, זה מקטין דווקא. אתה יודע מה זה מזכיר לי? הפער בין האלבומים הראשונים של קווין, לאלבומים האחרונים של קווין. אני עשיתי פשוט, יצא לי לעשות הרבה שנים מופע מחווה לקווין. אז למדתי הרבה שירים שלהם, עשיתי קצת עבודה, כן, עבודה יותר מעמיקה. ואתה קולט שבשירים הראשונים, המוקדמים שלהם, האלבומים המוקדמים, אתה שומע הרבה יותר, כמו שאמרת, נגינה צפופה. Fat Bottom Girl, זה כזה, והטופים כאילו במין מלא קיקים וזה. ואז אתה שומע את, אתה יודע, We're the Champions, או Show Must Go On. זה פשוט, אתה יודע, מקצב 2 המיני מונסטר. פום, פא. ואתה שומע שהם כתבו את השירים האלה, בידיעה שזה הולך להיות מנוגן באצטדיון מול 80,000 איש. כן. וצריך לנגן את זה אחרת, כי ככה זה יישמע בלייב. כן, יש איזה... ההבנה כאילו, אפשר לדבר על זה שעות, זה... ההבנה של הסביבה האקוסטית בה אתה מנגן, היא חשובה. היא חשובה.
וזה, אתה יודע, תמיד מדברים על זה בהקשר של חדרים קטנים דווקא, עם טופים. נכון שכאילו צריך לנגן את החדר, צריך לנגן עדין וזה, אבל כאילו פחות אני מרגיש שיש את הדיון הזה סביב, כשאתה מנגן באצטדיון, איך אתה אמור לנגן ואיך אתה אמור להישמע. אין, כשאתה מנגן בסופו של דבר, אני חושב שאתה צריך כאילו להיות באיזו סיטואציה של הקשבה והבנה. שוב, דיברנו על זה, זה איזה סטנדים, איזה אורות, איך כיוונת, איזה פה, איזה שם, אתה יודע. ואיך שאתה שומע, אתה יודע, את הפיין-טיונינג של הסט אני תמיד עושה באוזניות, כי אני יכול לכוון את הטוף עד מחר. הטוף נשמע פה מדהים. עכשיו על זה במיקרופון, המיקרופון הזה הולך לעשות משהו בדרך. כן. ויש כבל, גם הכבל הולך לשנות ולהשפיע על הסאונד, לתוך איזה קופסה הוא נמצא, כל דבר בדרך הולך לשנות משהו. אז אני צריך לקבל אחרי כל זה את הסאונד. לקבל את חזרה לאוזניות. ואז אני מבין, ואז אני באמת יכול לכוון את הטוף באותה סיטואציה עד הסוף. כמובן גם, פתחו PA, פתאום יש לך איזה טון שלא חתוך מהזה, וכן יש לך איזה עדעוד בלתי נגמר, והפלור נשמע נהדר, אבל אתה נותן בייסדרם, אתה מגלה שהפלור משאיר לך, איזה אחד כזה, שער כזה, זה, וכל הדברים האלה, זה, אני נורא סובל מגייטים בהופעות, אני ממש, אתה לא אוהב? לא, אני שולט באורך צליל. אני לא יכול שמחליטים לי מתי הססטיין של הטוף, זה משבש 2 בצורה מטורפת, לפחות לי. זה הטוף, אין גייטים, אני אעבוד כמה שאני צריך, על מנת לתת לסאונדמן את הסט טוב מספיק ללא גייטים ל-PA. זה כאילו משהו שאני ממש חשוב לי, ממש אני כאילו, אני לא יכול אחרת, אני לא יכול לשמוע גייטים. ממש קשה, סליחה, ממש קשה לשמוע גייטים בנגינה, זה פשוט משבש לי את הצורה. ואתה יודע, ומאז בגלל שאנחנו שומעים הכל עם אינירס ופול מייקינג וזה. אתה מקבל את הגייט לתוך האוזן. כן, וואי, אשכרה. אתה לא יכול. וגם אני מעדיף שהסאונד בחוץ לא ייתן לי, ישאיר לי את הסיטואציה לנגן דינמית ולנגן, אתה יודע, לא פתאום תרצה לנגן חלש באיזו סיטואציה בבייסדרם או משהו כזה, זה פתאום מכה שלא תפתח בכלל את הגייט ולא ישמעו אותה וחלק, לא. לא, אני לא, קשה לי עם זה ממש, אני לא אוהב את זה. אז כמו שאמרתי, פיין-טיונינג דרך האוזניות, בלי גייטים, זה דברים שאני כאילו ממש... מעניין אותך כזה גם הקומפרסורים שעושים, או דברים כאלה, כי אתה נכנס לדקויות האלה גם של הסאונד בחוץ? אם משהו, תראה, בדרך כלל אני מנסה לשמוע כמה שיותר את מה שהסאונדמן שומע, כי אז אנחנו מדברים באותה שפה, ואז אתה יודע, אני הרבה פעמים מדבר על, השיח שלי מול הטכנאי הוא על גיינים. ולא על הפיידר כמה הוא נשלח עכשיו אליי. אלא בוא ננסה להגיע למצב שכיוונת את הגיינים למצב שהפיידרים פחות או יותר כולם באפס, ואז אני יודע שמה שאני שומע, איך שאני מנגן, זה המיקס זה הבלנס בתוך הסט שאני אצליח לייצר לך. כי אם אני שומע את הקיק נורא נורא חזק בצורה חסרה פרופורציה לאיך שהסאונדמן שומע, או את האובר או whatever, אני לא נגן אותו חלש מדי ביחד. אני לא ייצר באמת זה, ואם אתה רוצה בסופו של דבר לייצר איזו תמונה שלמה של גם ווליומים וגם סאונד, אז כל הדברים האלה צריכים להיות כאילו באיזושהי התאמה כל הזמן. בסופו של דבר אני אוהב כמה שיותר טבעי. זה מה שעושה לי הרבה יותר קל לנגן ככה, לשמוע את האמת. כמובן שאפשר לשמוע קצת ריברב אחרי זה, שהכל נשמע זה, לפתוח קצת וקבל את זה, נותן קצת, מקל על הזה ונותן קצת זה, ושוב, הריברב הזה הוא גם, הריברב הזה הוא גם בחוץ, אז אתה יודע, אתה נותן את הטעם, אתה מרגיש שזה רחב, לנגן לתוך הריברב. אתה מרגיש שזה רחב, כן. זה יגרום לך להתנהג אחרת. זהו, זה לא נגמר, אתה יודע, זה כזה מחקר כל הזמן, אני כל הזמן משנה, כל הזמן בודק, כל הזמן רואה מה מייקינג כזה עושה ומה... הרבה פעמים אני עושה את המייקינג בעצמי ועובר על הכל, ורואה שזה כן. מיקרופונים אהובים וכאלה. פחות מיקרופונים אהובים, יש כאלה שאני מעדיף נגיד פחות בכל מיני סיטואציות מסוימות, ואתה יודע, קשה לי עם כל ה... לא חשוב שמות. קשה לי... לא חשוב שמות, אבל זה אתה יכול להגיד. לא, קשה, אני, אתה יודע, פחות אוהב, נגיד, יש המון אנשים שמנגנים עם כל מיני קונדנסרים למעשה על הטעם תמיד. כן, נכון, קליפונים קטנים. כן, ואני מעדיף עדיין דינמיים. וואלה. אתה יודע,
מיקרופונים לבייס דראם, יש כמה שאני מעדיף יותר, כמה שאני מעדיף פחות, גם תלוי סיטואציה, אבל בסופו של דבר אני אוהב לדעת כאילו מה קורה בדרך, לראות איך המייקינג נראה, איפה כל דבר עומד, אני עובר על הסגירה של הסטנדים, אני שונא שסטנדים זזים, ויש מלא אנשים שלא יודעים לסגור סטנדים של מיקרופונים, שסטנדים מתחילים לזוז לי תוך כדי נגינה, זה באמת אחד הדברים שפשוט... סטנדים באופן כללי. סטנדים של מיקרופונים אני מדבר. סטנדים של מיקרופונים שפתאום... זה ממש מוזר. שנפתח פה ונפתח זה, יש אנשים שלא סוגרים כמו שצריך. למה מלא פעמים קורה? וואלה. כן, אני ממש מנסה להקביד. יש גם המון חברות שמייצרות סטנדים שהייצור שלהם נהיה פחות טוב עם השנים. עברו מלייצר באירופה לייצר כל מיני דברים במזרח, צורה יותר זולה וזה, זה עדיין אותו ברנד, אותו שם, לא באותה איכות, אז זה מחזיק פחות טוב. ויש גם כמה דברים ממש טובים בעולם הזה בשנים האחרונות. לא יודע אם יצא לך להתקל בסטנדים של מיקרופונים של תמה. כן, אני עבדתי בכלי זה מהשנתיים וחצי. לא יאומן. זה הדבר, קודם כל, כדאי שיהיה לך רודי. כן, כבדים. הם כבדים למות. אבל זה, כן. לאולפן, זה מושלם. זה גם לא הופעות. כן. גם לא הופעות, אני כאילו... יש לי בעיה תמיד עם זה של הצ'יינה, עם הסטנד של הצ'יינה. לא משנה איזה סטנד זה. מה הכוונה סטנד של צ'יינה? אני לא מנגן עם צ'יינה. שנים לא נגעתי עם צ'יינה. אוקיי, אז כאילו... לא נגעתי עם צ'יינה. בעולם של מטל. אוקיי. אז הצ'יינה היא בדרך כלל המצילה שסובלת הכי הרבה, מבחינת הכמות, כאילו איך שאתה מרביץ עליה. כי היא בדרך כלל זה C של שיר או איזשהו זה. כשאתה מנגן עליה בדרך כלל זה עם איזה גרוף של דאבל פדל, אז זה אומר קש, קש, והיא פשוט תמיד הולכת הצידה. לא משנה איזה סטנד. לא משנה, אתה יודע, הפתרון היחיד שיש, זה להדביק אותה לרצפה עם גפה. את הסטנד. עם כל סטנד? כל סטנד. קשה לי להאמין. אני אומר לך. אני הייתי סטנד. וכל מיקום של הרגליים לאיזה כיוון של הזה, אין סיכוי. תשמע, אני... לא יכול להיות. אתה יכול לשאול חבר'ה, כאילו, כן, אני... זה לא להבין, זה כאילו צ'יינה פשוט מטיילת. אני אבקש שישלחו לי צ'יינה מרוב שאתה מסקרן אותי עכשיו, אבל... קודם כל אני ממליץ. אני לא יכול לשמוע את זה, אני לא מסוגל לשמוע את הסאונד. אני חושב שזה מאוד ספציפי. באופן כללי... זה מאוד ספציפי. כן, כן, כן. אני לא יודע שזה מתאים להופעה של הראל סקאט. לא, פחות. אתה יודע, או כזה, אם להיות בך מאוהב. לא, פחות, אבל אני כן שם כאלה מצילות עם חורים, או לא. אורזונים? אני שם ספלשים, נגיד בקירל שמתי ספלשים, אתה יודע. כן, זה מגניב. כן, שמתי עד קטן, שמתי ספלשים, שמתי קלפסטק, אתה יודע, כיף. אבל... לא צ'יינה. לא. כל האורזונים, כל האלה עם החורים, אז הם איזשהו ניסיון לייצר צ'יינה פחות אגרסיבית. אני חושב שניסיון מאוד מוצלח. ניסיון מוצלח, סך הכל. ניסיון מוצלח, יותר נמוכים, פחות הבעיה איתן שהן נשברות, גם. חצי שנה. הן נשברות, כן, כי בגלל, כן, כן, נו, מה, ככל שאתה מרביץ את זה יותר, זה נשבר. לא, גם כאילו החורים, זה כאילו, אתה יודע מה גיליתי, אתה יודע מתי, נראה לי שגיליתי, לפחות לי זה ככה, שמצילות נשברות בקור. בקור? מעניין. כי הייתי מסיים באולפני טלוויזיה עם מצילות שבורות, ואמרתי, מה, אני לא מנגן פה כל כך חזק, אני באולפן טלוויזיה, מנגן, אבל לא כאילו עכשיו, אתה יודע, חבטות חסרות אחריות על זה. והן נפתחות כל הזמן, חדשות, כאילו וזה. ואז הבנתי שבגלל המסה, היום פחות כי הכל עבר ללדים, אבל בתקופה שתאורה הייתה ממש מחממת, אז היו מקפיאים את האולפן לפני שידור חי. מקפיאים, ליטרלי, אתה לא יכול להיכנס, קפוא המקום. ואז כנראה, אני חושב שזה היה משפיע. אני חושב שהפער הזה, המשחק של החום קור גם, נכון? כי כאילו המצילה מתרחבת, ואז היא מתכווצת, ואז אתה מנגן עליה והיא מתרחבת, אז... וואי, תשמע, זה טופ טיפ. אני חושב שקור, אז אני חושב שככל שיותר קר, וכמו שאמרת, היה איזה פער יותר גדול בטמפרטורה, אז שם אתה מסכן את המצילות שלך. בונה, זה תיאוריה שצריך לבחון אותה. אפשר לעשות, כן. אני לא יודע איזה ניסוי. אני כמעט בטוח שזה מה שקורה. זה, תשמע, במסגרת הטיפ השבועי, כאילו, זה נראה לי טיפ מטורף, כן. אז אולי צריך לזה, הנה, יש לי רעיון למשהו נורא, נעשה קייס מצילות מתחמם. קייס מצילות מתחמם, ונוציא את המצילות חמות כבר.
אני דמיינתי לעצמי, אתה יודע, טבון פיצות כזה, שאתה מוצאים את המצילה, מניח אותה לסטנד. כן, אפשר לעשות איזה שטות שכזאת, אבל, אז לא יודע, אפשר לבחון את הדבר הזה. יכול להיות שאני טועה ממש, ושום דבר שאמרתי לא זה, אבל מהניסיון האישי שלי, איבדתי שם לא מעט מצילות. תשמע, יש לך הרבה ניסיון נראה לי בטלוויזיה ומזגנים, וזה כאילו פיזיקלית, יש בזה, יש פה איזה תזה. יש פה איזו היפותזה שאפשר לבחון, כן. אם יש מישהו שהוא מהנדס מתכות או משהו כזה, אז אפשר, בוא תנסה לעשות את הניסוי הזה, זה שווה הרבה כסף. שווה הרבה כסף, ואם תצליח לייצר מצילה שלא נשברת, טוב, למרות שאז הם יפשטו את הרגע, הם לא ירצו לעשות את זה. אז עובד זה, אם עכשיו אנחנו נגיע למצב שאנחנו צריכים את המצילות טמפרטורה מסוימת, שנגן איתה. כן, זה רמה חדשה של אנליות, עוד איזה אלמנט להתעסק איתו רע מאוד. רמה חדשה של אנליות של... וואו. וואי. טוב, תראה, לקראת סיום, אני רוצה, אנחנו פה כבר כמעט שעתיים. וואלה. כן, כן, אמרתי לך, זה עובר בצורה מדהימה. קצת כזה על גם תוכניות שלך לעתיד, הקרוב, וגם, אמרת שיש לך סטודיו חדש, אז ספר קצת מה אתה מתכנן לעשות בו. הסטודיו החדש זה התוכניות שלי לזמן הקרוב, בגדול. אני לא כל כך אוהב לדבר על התוכניות, על העתיד, כי אומרים שכזה, אתה יודע, ככל שאתה מדבר על משהו כזה פחות... אתה רוצה לגרום לאלוהים לצחוק, ספר על התוכניות שלך כזה, סטייל? כן, כן, סטייל כזה, כאילו, אני לא זה, כי גם תמיד קוראים כל מיני דברים בחיים, ואתה יודע, ואז... ספר לי מה אתה מזמן לעצמך. מה הייתי מזמן? הייתי רוצה לקחת עכשיו, גם בשבילי, איזה כמה תלמידים בצורה מצומצמת, שזה מה שאני מתכנן לעשות. חבר'ה, אני הייתי מציע לקפוץ על ההזדמנות, בגדול. תודה רבה. והסיבה העיקרית שלקחתי את הסטודיו הזה, זה להגדיל את זמן האימון, חד משמעית. לא להקלטות? בעתיד אולי גם לייעד אותו להקלטות, חדר שמצלצל נהדר, לקנות ציוד, אני רוצה שאתה יודע, ציוד הקלטה, אף פעם, למעשה אין לי המון ציוד הקלטה משלי, וכן, ואם אני אעשה סטאפ, אז יהיה סטאפ מאוד מאוד יקר, אז אני רוצה לעשות אותו זה שניר מנצור עבר להקליט בבית, כמעט אקסקלוסיבית. המון מקליטים, גם המון מקליטים בבית. הוא אומר, אני גם חוסך להם זמן, אני גם חוסך להם כסף, ואני גם יותר כיף לי. ברור. בתחתונים, בבית. מוריד טייקים. גם אתה בסטאפ שלך, אני חושב שגם, תראה, בסיטואציה של טופים, ברגע תראה, קודם כל אני משתמש באולפן של גיל פלדמן באופן קבוע, יש לנו שם דיל מעולה שגם חוסך כסף לקוח וגם זה, וזה להקליט באולפן. אולפן מדהים. אולפן מדהים, ולהקליט באולפן מאוד גדול, עם המון אפשרויות של מייקינג ופרמפים, ומה אין לו שם. באמת, גיל הוא פריק של ציוד בצורה הכי חמורה שאני מכיר. אז יש המון אופציות, והכל גם טופ לבל, מבחינת כל פריאמפ וכל מיקרופון וכל זה, הכל שם ממש ממש טוב. אז אני מקליט שם המון, ואני חושב שאבל, אחד היתרונות בלהקליט באיזה מקום, אתה יודע, כי בישראל אתה מגיע להקלטה, עובר מאולפן לאולפן, יש בסופו של דבר איזשהו גבול לכמות המצילות שאתה יכול להביא איתך מאולפן לאולפן, וכמות הסנרים וכמות הזה וכמות הזה. ואם יש לך איזה הום בייס כזה, שבו יש כל מיני סטים וכל מיני בייס דרמים וסנרים ומצילות והאפשרויות של מה שאתה יכול לתת הן מגוונות, אני חושב שזה אחלה יתרון. זה קצת מה שאני עושה פה. כן, כן, זה קצת מה שאתה עושה פה. יש לי מלא שיט כאילו במחסן מאחורה. ואם אתה רוצה להחליף, כן, כן, בדיוק כזה. לא חושב שיש לי את הפרמפים שיש לאדון פלדמן. כן, לאט לאט. מודה, אבל... לא חושב שיש פרמפים שאין לפלדמן. כן, זה ממש מדויק. אבל... קוסוב באמת שם הרבה. המון, כן, קוסוב מקליט שם המון, כן, הוא מוביל שם את כל הוא עושה הרבה הפקות של מטל. נכון, כל החבר'ה, ניר נקב מקליט שם הרבה. ניר היה פה גם. דברים כאלה שהוא צריך רגע לבוא, אז כן. כי שם צריך להביא טופים, ורגע, וצ'ה, וקוסוב, פותח פיידרים, וזה. פה אני כאילו, אתה יודע, זה כאילו מה שאני אוהב. לא מה שצריך להביא טופים, יש שם אחלה סט לפלדמן גם. כן, אבל זה נקב, הוא מביא טופים. כן, גם, כן, אני יכול להבין אותו. כן, בסוף, תשמע, גם אני, יהיה את הסט הכי טוב, אני רוצה את אחד שאני, גם אתה יודע, שאני יודע שאני נותן פה את החצי לג, אני יודע את העקמימות שלו, אני יודע את כל הנקודות הבעייתיות, את כל הזה. בסופו של דבר, הרבה פעמים שברוב המקרים פשוט סחבתי סט וגיליתי שאני עושה את זה, אני עובד יותר קל, למרות הסחיבה. נכון, כי אני גינה יותר קל. גם יותר קל לי לנגן, יותר קל לי לעשות זה, הסטנדים מחכים לי כמו שאני השארתי אותם, אתה יודע, זה אחרת. כן. אתה יודע איזה אורות, מתי יוחלפו, קל יותר. נגיד בברדו, כל השנים שהיינו מקליטים, אני חושב שאת כל, אם לא, כמעט כל ההקלטות, אם לא כל ההקלטות, עשיתי על סטים שלי.
כן. וכל פעם היה שם במסדרון. היה שם איזה ימה, נכון? יש שם ימה מעולה, 8,000, זה 8,000, זה לא היה טורקסטום? אני לא זוכר איזה... לא, זה לא טורקסטום. הקלטתי עליה פעם אחת. 8,000, אלה שהיו פעם, היו מיוצרות בכחול, אני חושב שזה סט שהיה של ז'אן פול, הסט שהיה בבאדו, אם אתה זוכר את הוידאוים של ז'אן פול המדהים, עם מגע עם מתי כספי, וגם עם זה, סט טופים כחול, אני חושב שזה ממש הסט הזה, אם אני לא טועה. הוא נראה לי שאחרי זה הם החליפו לו צבע. כן, אחרי זה צבעו אותו לאדום, חד משמעית. לא נראה לי, בוודאות צבעו אותו לאדום. פעם אחת ניגנתי עליו, אחלה סט. היה איזה פרויקט. סט מעולה. אבל הבאתי אותה, אז. פשוט תרובת שלי. מתחבר לזה מאוד. כן. טוב, תגיד, אם מחפשים אותך, איפה אפשר למצוא אותך? כזה ברשתות החברתיות. יש את האינסטגרם שלי, הרבה אנשים שולחים הודעות, גם כל מיני אנשים אחרים. אתה פעיל? פעיל באינסטוש? לא מהמגה פעילים, אבל לגמרי פעיל, אני מעלה ומשתף, ושמתייגים אותי אני משתף הרבה פעמים, ומצלם לפעמים, אם תסתכל אתה תראה, מצלם כל מיני, אתה יודע, גם יש כל מיני וידאוים מתוך אימוניים שכזה, אתה יודע, זרקתי איזה חתיכה, מתוך הופעות, יש כל מיני דברים. לא, שוב, לא מגה פעיל, אבל פעיל, אני משתדל לענות לכולם, אם פונים אליי, כל מיני חבר'ה צעירים ומנגנים ומטופים, שולחים שאלות, שולחים זה, מחפשים המלצות על ציוד, על זה, אני באמת משתדל... אתה אומר לא להסס. אני ממש לא להסס, אני באמת ממש משתדל לענות לכולם, גם אם זה לוקח איזה כמה ימים, ויש לי את הפייסבוק שלי, ואפשר ליצור איתי קשר במי שרוצה, מתי שרוצה. בכל דרך, לא קשה למצוא. בסופו של דבר, כמו שאמרתי לך, שאלתי מה התוכניות, אז למה אמרתי גם בשבילי? כי אני חושב גם בשבילי, אני חושב שבללמד, יש כל כך הרבה ללמוד בעצמך. נכון. שהוא פשוט מדהים. אמרת קראטה. היה גם כזה, כן, הייתה תקופה... אז מה הרמה הכי גבוהה באומנויות לחימה שאתה יכול להגיע אליה? אני לא הגעתי לרמה כזאת גבוהה, אני עשיתי את זה יותר בשביל הנפש. לא ספציפית עליך. יש פה איזו נקודה שאני מנסה להעביר. אין דבר כזה. לא, אבל הרמה שאתה מגיע אליה שהיא כאילו מעבר לחגורה שחורה, כאילו, זה המאסטר, מי שמלמד. נכון, אבל יש משפט יותר חשוב, אם דיברת על קראטה, וזה משפט, גם אמרתי אותו באיזה כמה פודקאסטים, שהוא בעיניי, ודיברנו מקודם על לא לפחד ולעשות את האפגרייד, להיות up to date, להתקדם עם מה שקורה, ודיברנו על ה-AI, ודיברנו על אז העבודה עם הקליק, וכל הדברים האלה. יש את מה שנקרא white belt state of mind. כן. וזו באמת הרמה הכי גבוהה. לשמור על זה כל הזמן. עכשיו, זה לא ממקום של לזלזל בעצמך ולהגיד, אני רק חגורה לבנה, אני לא יודע כלום. אלא זה מתוך המקום של כל הזמן להיות במצב של למידה. כל הזמן להיות במצב של למידה. לא לסיים, כאילו לא להגיד, אוקיי, סיימתי. אין, אני כל הזמן לומד, כי שוב, וזה לא נגמר. זה לא ייגמר גם, וטוב שכך, זה משאיר אותנו לדעתי רעבים וצעירים וערניים, וזה מאוד כיף, אבל פשוט להמשיך ללמוד, לא להגיד אני סיימתי, לא להגיד אני מאסטר, לא להגיד אני הכי טוב, לא. אתה יכול לספר לעצמך שאתה הכי טוב, יש אנשים שזה ממש עובד להם מעולה. זה עובד להם מעולה, אבל אני הכי טוב ואני אמשיך להיות הכי טוב, כלומר אני אתחזק את זה, שם צריך להיות. אתה יודע, אני רואה המון ספורטאים שמספרים לעצמם שהם הכי טובים וזה גורם להם לנצח ולהאמין בעצמם, וזה, יש כל מיני גישות. אבל עדיין, פשוט לשמור, לא משנה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, תשאר הספוג הזה שרוצה לקבל עוד ועוד ועוד מידע. זה נראה לי white belt state of mind, כן, אני חושב שזה... סוג, משהו כזה, כן. זה מקום מאוד טוב לסיים בו. כן. תמיד להמשיך ללמוד ולצמוח ולהתפתח. חד משמעית. תומר צדקיהו, תודה רבה לך. תודה רבה לך. ואם הייתם עד כאן, אז אל תשכחו כזה לעשות לנו לייק ושאר וסאבסקרייב וכל הדברים שעושים באינטרנט. ואתם יכולים להגיב את מי אתם עוד רוצים שאנחנו נביא. והאם יש דברים שאתם אהבתם יותר, אהבתם פחות, אנחנו נשמח לשמוע לכם בתגובות או ב-DMs שלי, שאני גם זמין. וזהו, עד הפעם הבאה. הבאת חבר'ה יותר מבוגרים לפה? כן, אני רוצה להגיד שכן, מי? אבל אולי, אני לא מצליח להיזכר עכשיו. אבל אני צריך להביא, יש לי ברשימה, יש לי רשימה. יש לי כמה רעיונות. יופי, מצוין, אז תיתן לי אותם. בטח. יאללה ביי בינתיים. נתראות.